אחר צהריים טובים לכולם, אני מתכבד לפתוח את הכנס הראשון. של השדולה לשיפור שירותי הדת בישראל בראשות חבר הכנסת מתן כהנא. נעבור מיד לדברי הפתיחה של חבר הכנסת כהנא, בבקשה. שלום לכולם, אני מאוד נרגש לפתוח את הכנס הזה. אנחנו עם השדולה לשירותי הדת יצאנו לפני מספר שבועות, כשחרטנו על דגלנו את הרצון באמת לעסוק בחיזוק שירותי הדת. אני מדגיש פה, השדולה הזו היא לא עוסקת בסוגיות הלכתיות. השדולה הזאת היא מאגדת מבחינתי את כל הכוחות האורתודוקסיים שיש בכנסת, ואני מדגיש אורתודוקסיים, אבל אנחנו לא הולכים לעסוק בהלכה. אם אני עוסק בכשרות, אני לא עוסק אם מותר לאכול כלחי תירס מהכלח או לא, או תותים כן או לא. לא בזה השדולה שלנו עוסקת. השדולה שלנו עוסקת במנגנון ובבירוקרטיה שעומדים מאחורי שירותי הדת. אנחנו רוצים לעסוק בבתי הדין הרבניים, במועצות הדתיות, במינוי רבנים. אני לא יודע כמה אתם מודעים, אני עוסק בשבועות האחרונים בצורה מאוד אינטנסיבית, במינוי, בשאיפה ובדחיפה של מינוי רבני ערים מהציונות הדתית. נפגשתי עם ראשי ערים, ראש עיריית תל אביב, ראש עיריית ירושלים. אני נפגש עם עוד ראשי ערים כדי לדחוף את הנושא הזה. דאגנו גם שרבנים שהבחינה בעל פה שלהם לרבנות עיר עוקבה יוכלו לקבל את המבחנים האלה בזכות עוזרי הנאמן הרב שי, ואנחנו מאוד דוחפים את זה קדימה. לשמחתי אנחנו זוכים לשיתוף פעולה מאוד טוב עם השר לשירותי דעת הרב יעקב אביטן. אני חייב להגיד שבתחילת הדרך הייתה איזה מתיחות, לשמחתי הרב יעקב ויטן הבין שאני בעניין של כמה שיותר שיתופי פעולה. אני כבר אומר פה, אולי אני גם אגיד את זה בהמשך, בכל מה שקשור בכשרות, יכול להיות שהשאיפות הרחוקות שלנו הם לא בהכרח יעלו בקנה אחד, אבל כשאנחנו מדברים על הקומה הראשונה של משגיח מושגח, אנחנו רואים את הדברים עין בעין, ולכן אני מאוד מאוד שמח על השיתוף פעולה. אנחנו גם קיבלנו את ברכתו של הרב הראשי, הרב דוד לאו, היינו אצלו בלשכתו, וכשהסברתי לו מה המטרות שלי והכוונות שלי בשדולה, הוא מאוד מאוד שמח על השדולה. אני חושב שהשדולה הזו היא סוג של בשורה, כי בסוף הציונות הדתית עכשיו, פה במקרה הזה בהנהגתי, מתנפלים מחדש על הנושא הזה של עניינים של דת ומדינה. אני רוצה כבר עכשיו להגיד תודה לכל מי שלוקח חלק בדיון הזה. אני ער ומודע לחילוקי דעות, שלא לומר אולי מתחים שיש בין הדעות השונות שיובאו פה היום, אבל אני חושב שהיכולת להקשיב אחד לשני היא יכולת מאוד מאוד חשובה, ובעיניי חלק מהעניין הזה של השדולה זה שכל הכוחות של הציונות הדתית, כל הכוחות האורתודוקסיים של הציונות הדתית, יושבים תחת כפיפה אחת ויודעים לדבר על הדברים. אנחנו פותחים היום דווקא בעניין של כשרות. כל מי שנמצא איתנו כאן בזום הזה מכיר היטב את האתגרים, וזה יעלה כאן היום. כמו שאמרתי קודם, הנושא הזה של משגיח מושגח, מעבר לזה שתכף המדינה צריכה לתת את התשובה שלה בבג"ץ, זה קומה ראשונה, זה בפירוש, יכול להיות לזה המשך וצריך להיות לזה המשך. אתמול שאל אותי אחד מהמשתתפים כאן בזום, האם דווקא אחד כמוני, שהוא ידוע כאדם של שוק חופשי, נלחם בהסתדרות, ורוצה להקטין כמה שיותר את הרגולציה, איך ההצעה שלנו היא יחסית מורכבת. אז אני חייב להגיד שאחד הדברים שלמדתי, שפוליטיקאי לא מחויב בהכרח לקוהרנטיות, ובנושא הזה כנראה שאין מנוס ממשהו שהוא טיפה יותר מורכב ממה שהייתי רוצה. אני אומר לכם שלשמחתי פה עורך דין עמיחי פילבר, שמסייע לי ומוביל בעצם את השדולה הזו, מומחה גדול בשירותי הדת, הוא נמצא כאן ועוזר לי בנושא הזה. הוא מודע היטב לכל המוקשים, שאני בטוח שאתם תעמדו על הדברים האלה בעצמכם. יש לא מעט מוקשים בסוגיה הזאת של כשרות, ואני חושב שההצעה שלנו היא נוגעת, אני לא יודע, יכול להיות שעל חלקם היא מתפוצצת, אבל היא נוגעת במוקשים האלה, וזה חשוב. כדי שהכנס הזה יהיה רציני, כבר שלשום לדעתי, וגם אתמול השלמנו את זה, שלחנו לכם מראש את המצגת של עמיחי,
כדי שתוכלו ללמוד אותה ולראות. אין פה שום דבר, לא רוצים להפתיע. מי שרוצה שיתייחס למצגת, מי שרוצה שיעלה את הדברים שהוא רוצה, אין כפייה. אני כן מבקש לעמוד בזמנים, בסוף יש פה לא מעט דוברים, ואחד היתרונות של כנס בזום זה שאפשר לשים את כל המאזינים על מיוט, ומי שמדבר, מדבר ברצף. ואחר כך כל אחד שירשום את השאלות שלו, אפשר גם לשלוח אלינו את השאלות, וגם תרשמו, ואחר כך יהיה אפשר גם באמת לייצר איזשהו שיח. אני באמת, אני אגיד שתי מילים בסוף, אבל שוב, תודה רבה לכל מי שטרח והתכונן ונמצא איתנו כאן, ואני מעביר את שי, מי ממשיך? תודה רבה, מתן. אני רוצה לכבד את מר משה דגן, מנכ"ל הרבנות הראשית היוצא, בדבריו, שמכבד אותנו בנוכחותו. מר דגן, בבקשה. רגע, לא שומעים. הוא על מיוט. רגע. איפה הוא? באיזה ריבוע? למטה. משה, אתה שומע אותנו? אני שומע אתכם, אני רק שתי דקות משפר עמדה. אני באזור עם קליטה לא טובה, אז שתי דקות. עכשיו אנחנו שומעים אותך מצוין. מי שתגפר לך. עבור לדובר הבא. רגע. בוא נחכה שנייה. בסדר, שומעים אותי? כן, שומעים אותך מצוין. אוקיי. אז ברשותכם, אני קודם אמר כמה מילים לגבי מה הרבנות עשתה בארבע שנים האחרונות, ואחרי זה אני אתייחס גם למצגת שעמיחי שלח. אז ככה, דבר ראשון, חשוב לומר שהוועדה, ועדת הקשרות שישבה והמליצה על מספר דברים שיש לעשות אותם, למקוד בהם כדי לשפר את מערך הקשרות, אז לשמחתי הרבה, חלק מהדברים התקדמו, חלק, כמו שכולנו יודעים, קצת תלויים ועומדים, בעקבות זה שהתזכיר החוק שהוגש עדיין לא נדון בוועדת שרים לענייני חקיקה, ואני מניח שהמהלך הזה יושלם בקרוב, במיוחד ש... גם הרבנות צריכה להגיש עדכון לבגץ בעניין הזה, אני מקווה שזה יתקדם, למרות שאנחנו נמצאים היום קצת בסערות אחרות, קורונה וכו', אבל אנחנו נצטרך להתקדם עם זה. אז דבר ראשון, מה שחשוב לציין, זה שמעל כ-4,000 משגיחי כשרות שניגשו למבחני הרבנות, למבחני הסמכה למשגיחי כשרות, 4,000 משגיחים, אם אנחנו מדברים על דוח המבקר שדיבר על כך שכ-30% מהמשגיחים הם מוסמכים לשמש כמשגיחים, אז אנחנו נמצאים היום במצב אחר לגמרי. מיד אחרי דוח המבקר אנחנו הוצאנו מכתבים לכל המועצות הדתיות וביקשנו מהם שישלחו את המשגיחים שלהם למבחנים. ובאמת אפשר לראות בנתונים שלנו שברוך השם ניגשו הרבה וגם עברו הרבה ברוך השם. קיימנו קורסי מפקחים, כל המפקחים שנמצאים במועצות הדתיות ובמחלקות הדת, שומעים אותי? כן, מצוין. ובמחלקות הדת ברשויות המקומיות שאין בהן מועצות דתיות, ניגשו לקורס שיזמנו ברבנות יחד עם חבר המועצות הדתיות, בערך כ-130 מפקחים שעברו את הקורס הזה, קורס הכשרה שהוא נותן גם מיומנויות בניהול, כישורים בין אישיים וגם היבטים הלכתיים, וברוך השם גם שם באמצעות הקורס הזה אני חושב ששיפרנו את המערך המקצועי שעומד כמעט, בוא נאמר, במצב בלתי אפשרי. אנחנו מדברים על כ-4,000, 5,000 משגיחי כשרות, 130 מפקחים, כמובן שזה לא מספק, אבל אלו התקנים שקיימים היום, זו כמות התקנים. אני חושב ש... מנכ״ל המשרד לשירותי דת, עודד פלוס, עשה רבות כדי לשפר את המאזן הזה ולהביא ליותר תקנים. אני מניח שאנחנו נראה את זה בזמן הקרוב. סמל הכשרות הממלכתי, שזה גם כן כדי לשפר את מעמד הכשרות הממלכתית, אני חושב שהסמל הזה יש לו משמעות לא רק ויזואלית, אלא משמעות מהותית, שזה לא כמו שהיום,
כל כשרות מקומית מציגה את עצמה בצורה כזו או אחרת, ואין איזשהו מוטו או סמל שהוא אחיד, וזה גם כן אחד מהמרכיבים של האחידות שיצרנו. הנושא של יבוא, יבוא מקביל, גם כן שיפרנו ברמת הרבנות הראשית, שיפרנו שם מאוד. היום יש מערך ממוחשב שמנהל את כל את כל האופרציה הזאת ואת כל הממשק מול היבואנים, וזה למעשה בקרוב בעזרת השם יהיה אפשר לראות שהפקקים, או לצורך העניין הצוואר בקבוק הזה שנוצר ברבנות, הוא משתחרר בזכות המערכת הזאת. אם אנחנו מדברים על הניתוק של משגיח מושגח, חשוב לציין פה שבגץ לא נתן את דעתו להבדלים ולשונות שיש בין העסקים. לצורך העניין יש עסקים של התעשייה או בתי מלון וכדומה, ששם יש מומחיות מאוד מאוד ספציפית של המשגיח, וליצור את הניתוק הזה או ליצור את התחלופה בין המשגיחים, זה עלול ליצור איזושהי בעיה וקושי במומחיות או בידע או בניסיון שנצברו במהלך השנים. אני חושב שבגץ בעיקרון צודק שצריך לעשות את הניתוק בין המשגיח למושגח, אבל זה יותר נכון לגבי עסקים קטנים, לגבי עסקים, מסעדות, פלאפל, שווארמות וכאלו, פחות לתעשייה, ששם זה באמת יוצר איזשהו קושי שאנחנו, הרבנות מסכימה עם הקושי הזה, רק אנחנו נמצאים באיזשהו שלב שאני לא בטוח שבגץ היום מסכים לבוא ולעשות את ההבחנה הזו, אבל חשוב לציין את זה ולשים את זה על השולחן. למרות שאנחנו נמצאים במצב שיש תזכיר חוק שמדבר על, על תאגיד שייצור את ההפרדה הזאת וייתן את המענה לבעיית משגיח מושגח, יש היום הרבה מועצות דתיות שכבר עשו את זה ביוזמה עצמאית, ביוזמה מקומית, אפשר לראות את זה בירושלים, בתל אביב, אפשר לראות את זה בעוד הרבה ערים אחרות, שהם פשוט לקחו בינתיים חברת כוח אדם בפתח תקווה, והם יצרו את הניתוק הזה. אז ככה שזה נותן גם איזושהי תקווה, שבאמת גם בשטח מבינים את הצורך הזה והולכים לכיוון. אני לא נכנס פה עכשיו ליתרונות ולחסרונות בכל מתווה ומתווה שהמועצות הדתיות בחרו, אבל בגדול זה נותן איזשהו מענה מקומי עד שהחוק הזה יעבור, ועד שנוכל לתת לזה מענה יותר רוחבי ואחיד. מה שחשוב זה שיש בעצם איזשהו סוג של דלגיטימציה שהוא לא בצדק למערך הכשרות הממלכתי. נכון שיש מה לשפר, אבל אני חושב ש המערך הזה הוא למעשה המערך הכי גדול בעולם שנותן כשרות, וחשוב לציין שיש לו יתרונות מאוד מאוד רבים על פני כל מיני גופים פרטיים שנותנים את הכשרות. אפשר לגעת בנושא של האכיפה, בנושא של האיסור הונאה, שהרי הקושי בכשרות זה שההונאה בכשרות היא מאוד מאוד זמינה ומאוד פשוטה לכאורה, ואי אפשר להוכיח אותה, כי ברגע שיש לך מוצר שנמצא לך כבר על השולחן ובדיעבד, אתה לא יכול לזהות ולדעת האם המוצר הזה הוא כשר או לא כשר, ככל שלא היה, לא הייתה השגחה תקינה במהלך, במהלך העשייה שלו, הבישול שלו, האפייה שלו וכדומה. יצרנו גם כן נהלים אחידים, הנהלים מוכנים, אני מקווה שבעזרת השם ברגע שמועצת הרבנות תתכנס, אז הנהלים האלו יאושרו. חשוב לציין פה שיש איזשהו קושי בנושא הזה, שבזמנו ניסינו להעביר בחקיקה רק את הנושא של הנהלים האחידים, וזה לא עבד כל כך וחבל, כי היו כל מיני גופים כאלו ואחרים עם לדעתי מניעים זרים שהם חששו להעביר את הנהלים האחידים. אני שמעתי איזושהי טענה שככל שיהיו נהלים אחידים, אז בהכרח רמת הכשרות יהיה הרבה יותר, כאילו דרישות הכשרות יהיו הרבה יותר גבוהות, ולא יהיה בעצם את הגמישות של הרבנים שהם יכולים לבוא ולשנות פה ושם לפי הצורך, אבל אני חושב שזו טעות, אני חושב שכן צריך להשלים את המהלך הזה של נהלים אחידים. הוועדה גם כן טיפלה בנושא של כימות שעות, כדי ליצור באמת את האחידות ואת השוויוניות בין עסקים דומים בכל הארץ, שלא ייווצר מצב שפלאפל בדרום נדרש לשעות השגחה גבוהות יותר מפלאפל בצפון, אז כימות השעות, האחידות הזאת היא חשובה. אני חייב לציין פה ובכנות שיש רבנים שטוענים שזה
פוגע במעמד שלהם או בסמכות שלהם ככל שמובילים את את המהלך הזה של כימות שעות. אני חושב ש... משה, לא משה עמד... זה מתן, אתה ביקשת 8 דקות והן עומדות להסתיים, אז... אוקיי. תנסה. אז, אני, אז כן. הנושא של הכימות שעות זה עוד פעם, זה מהלך שהוא שלם מבחינת ההכנה שלו, מבחינת היישום וההטמעה, כמו שאמרנו, צריך להיכנס להידברות. אני רוצה להתייחס בדקה שנותרה לי למצגת שעמיחי יכין. אני חושב שהמצגת של עמיחי נגעה בכל הנקודות שכולנו מכירים. ההבדל העיקרי בין תזכיר החוק לבין המצגת של עמיחי זה צורת ההתאגדות, האם זו תהיה חברה ממשלתית או שזה יהיה תאגיד ציבורי. פה אני חייב לציין שבתחילת דרכנו, אני ועמיחי עבדנו יחד במשרד לשירותי דת, ניסינו להוביל את המהלך הזה של חברה ממשלתית, לצערי משרד האוצר ורשות החברות התנגדו לזה בכל תוקף, אז צריך ללכת על משהו שהוא באמת ישים ואפשרי, ואני חושב שהיום המציאות הפוליטית כן תאפשר להוביל את תזכיר החוק, כמובן שצריך לבדוק אם החוק חלילה פוגע בצורה כזו או אחרת במעמד הרבנים, אז צריך לתת את האיזונים הנכונים, אבל בגדול החוק הזה נותן מענה להרבה מאוד כשלים שקיימים במערכת, וחשוב לקדם את זה. עוד משפט אחד, אגף הכשרות של הרבנות במהלך השנתיים האחרונות עשו ביקורים בכל המועצות הדתיות, בכל המחלקות הדת ברשויות המקומיות שאין בהן מועצות דתיות, כדי ליצור את החיבור בין הרבנות לבין המערכה הכשרות בארץ. אני חייב לומר לכם בסיפוק שהביקורים האלו הניבו תוצאות מאוד מאוד טובות, וגם לשמחתי מסתבר שכל רב מקומי, כל מנהל מחלקת כשרות, שהם הבינו את הצורך, הם עושים השתלמויות, עושים מפגשי העשרה למשגיחים, ורמת המשגיחים ורמת המפקחים כל הזמן בעלייה. אני חושב שבסופו של דבר אנחנו נראה את התוצאות האלו בקרוב מאוד, ואפילו כבר בשטח רואים את התוצאות האלו. זהו בסך הכל. משה דגן, מנכ"ל הרבנות הראשית יוצא, תודה רבה על הדברים ועל שקיבלת אותנו בנוכחותך. הדובר הבא, עורך הדין ירון קטן, חבר הוועדה המייעצת לשר לשירותי דת, לשעבר היועץ המשפטי של הרבנות. ירון, לרשותך 8 דקות, בבקשה. שלום וברכה לכולם, אני רוצה לשתף רגע את המצגת. טוב, לא מאפשר לי לשתף את המצגת. אנחנו רואים את המצגת. כן, רואים. אוקיי. אז בעצם מוסכם על כולם באמת בשנים האחרונות, בעקבות הרבה דוחות והרבה ביקורות, שצריך לשפר את מערך הכשרות, אבל בעצם החידוש שנעשה בשנה האחרונה, שבעצם יש עמדה של רבנים, אחד הגופים המרכזיים שאמור לעסוק בכשרות ואחראי על הכשרות, שזה הרבנים, למעשה עד לאחרונה לא הייתה עמדה רשמית של הרבנים, היו חברי ועדות, אבל תמיד בדעת מיעוט. למעשה השר הקודם, השר יצחק וקנין, בעצם מינה ועדה, ולבסוף, כמו שאני אציין, הוא גם קיבל את המסקנות שגם הוגשו לבגץ לאחרונה, ובעצם אני חושב שמדובר בוועדה מאוד חשובה. רק אני אזכיר שהרבנים היום בישראל מחולקים לשני סוגים, יש את רבני העיר, ויש את רבני ההתיישבות, שהם למעשה כל הרבנים המכהנים שהם לא רבני עיר, רבני יישובים, מושבים, קיבוצים. שני ארגונים האלה היו חברים בוועדה, וגם אני הייתי חבר בוועדה. היו כמה נקודות מוצא של הוועדה, ורק אני אציין רק בשקף אחד את הדברים המרכזיים. דבר ראשון, נקודה עקרונית שלא תמיד נלקחת בחשבון, אבל כשרות יש לו המון היבטים, אבל ההיבט העיקרי שלו הוא בעיקרו תחום הלכתי, הוא לא רק מסחרי, צרכני ומנהלי, ולפעמים הצד ההלכתי שלו נזנח, ובהחלט חשוב שיהיה עמדה של רבנים, פוסקי הלכה עם הרבנים, והרבה פעמים יש התערבות בהחלטות ההלכתיות, צריך מאוד להיזהר וצריך לקחת בחשבון שהרבנים צריכים לקחת אחריות וצריכים לעשות את העבודה שלהם, ושזה הם צריכים לעשות, לקבל כלים. והגופים המנהליים, בין אם זה רשויות מקומיות או מועצות דתיות,
והגופים שתחת המשרד לשירותי דת, צריכים לעבוד בכפיפות לרבנים. כמובן, יש איזון בין ההלכה לבין המינהל הציבורי, אבל בסופו של דבר, האחריות בשורה התחתונה היא אחריות הלכתית. והדבר בא לידי ביטוי גם בהיבט המשפטי, גם על פי חוק, גם לפי חוק הרבנות הראשית, גם לפי חוק איסור הונאה בכשרות, גם לפי חוק שירותי הדת היהודיים. בעצם הסמכות היא של הרבנים המקומיים, רק רבנים מכהנים מוסמכים לתת תעודת כשרות, ובעצם הגופים המנהליים אמורים לבוא ולאפשר לרב לממש את סמכותו ואחריותו, ולא לבוא במקומו. וכמי שעבד ברבנות הראשית כמה שנים, גם משרד לשירותי דת, אני יודע להגיד שאחת מהבעיות של שירותי הדת, ועמיחי גם מתייחס לזה, היא חוסר הגבולות בין הצד ההלכתי לצד המנהלי, בין הרבנות לבין המשרד לשירותי דת, בין רב מכהן לבין מועצה דתית. והרבה פעמים כשנסים למצוא פתרון לבעיה קיימת, כמו שאנחנו מזכירים שיש בעיה במערכת השירות שצריך לבוא לשפר אותו, אבל חשוב שזה לא יבוא על חשבון ההיבטים המשפטיים והעקרונים החשובים. ובעצם מה שהוועדה שמה לנגד עיני, עכשיו חשוב לציין, בוועדה יהיו חברים כמה וכמה רבנים, כל רב בתחום השיפוט שלו הציג את ההבדלים בין הרשויות השונות, מודלים שונים, כמו שגם משה דגן הציג, יש מקומות שהשתמשו בחברות כוח אדם, יש חברות שהמועצה הדתית היא זאת שמעסיקה את המשגיחים, מצאו פתרונות לבעיה הזאת, ויש צורות העסקה שונות ובעלי עסקים שונים, אבל כולם הסכימו שלבוא ולהוסיף גוף חדש, שזה בעצם התאגיד, גוף חדש ומסורבל עם בעלי תפקידים, עם סמכויות שונות שלמעשה באים על חשבון סמכותו של הרב, היא דבר מאוד בעייתי. הוועדה למעשה הציעה, אמרה, מוכנים להישאר עם תאגיד, אבל בתנאי שיצומצמו חלק מנקודות החיכוך. כמובן, כמו שאמרתי, חלק מהמקומות יש פתרונות אחרים, אולי אפילו יותר טובים, אבל החלק המנהלי של מה הפתרון הנכון מבחינה מנהלית, הרבנים, כל אחד יש לו את ההיבט שלו, אבל כעמדה רבנית, החלק החשוב הוא לבוא ולשמור על המעמד של הרב, על התפקיד שלו, על האחריות שלו, לא לבוא ולהתערב בסמכויות שלו, ואחרי זה כמובן מי שאמור לקחת אחריות זה בעצם הרב. וגם חלק מהבעיות, ואני לא אפרט אותם פה, שהתאגיד, ואני חושב שגם עמיחי עומד על זה והמצגת שלו, הקמת התאגיד היא בעצם פגיעה גם מערכתית וגם כלכלית במשגיחים, שהשכר שלהם ירד, בעלי העסקים, שהעלויות שלהם יעלו ובצרכנים, כיוון שהמוצר יעלה יותר. אני כן רוצה לסכם בהחלטת הוועדה. החלטת הוועדה, אני אציין גם שאומנם יש הליך ארוך בבגץ, שבעצם דן בדברים האלה, רק לאחרונה הוגשה עמדה מתקנת של הפרקליטות, כיוון שבהודעה הקודמת, הודעת העדכון הקודמת, הושמתה החלטת הוועדה, וגם הושמתה החלטת השר, שבעצם קיבל את עמדת הוועדה. אני רק אקרא בשתי שורות את המסקנות של הוועדה, תוצאות תזכיר החוק, שכביכול נועד להסדיר את שירותי ההשגחה לכשרות, הינן פגיעה בלתי מידתית ובלתי סבירה במערך הכשרות בישראל וביכולת ההשגחה לכשרות, יחד עם פגיעה משמעותית עבודת הרבנים המקומיים, מעמדם וסמכותם. רבני ישראל, שכמו שאמרתי, הם אלה שאחראים, לא יוכלו לעמוד מנגד אשר לקחת אחריות על תחום הכשרות, אשר באים בחוק זה לפגוע ביכולתם לפעול בתחום זה. לאור זה אנו קובעים באופן חד משמעי בלתי מתפשר, בהתאם לבקשתך, כן, של השר, לקבל את עמדת הוועדה, שיש לדחות את תזכיר חוק כפי שהוא מנוסח היום. הוועדה, כמו שאמרתי, הציעה תזכיר חוק רזה יותר, שלמעשה יתמודד עם ניתוק משגיח מושגח, אבל בלי פגיעה בכל מערך הכשרות. והחלק האחרון, שהשר בעצם שלח מכתב לוועדה, המכתב הזה גם הוגש לאחרונה לבגץ, השר הקודם, השר יצחק וקנין, שכתב, אני מקבל את המלצות הוועדה, ואפעל ליישמו במסגרת החקיקה בכנסת, ואנחנו מצפים, בזמן הקרוב, המשרד והשר אמורים להגיש הודעה מעודכנת לבית המשפט, אנחנו מקווים שגם תבוא לידי ביטוי עמדת הרבנים, שכמו שאמרתי, בסופו של דבר, אפשר להתווכח על פרט כזה או אחר, או על מנגנון כזה או אחר, אבל כל עוד האחריות על התחום היא הלכתית, ועל פי החוק היא בסמכות הרבנים, לא ניתן לקבל החלטה שפוגעת ביכולת של הרבנים לבוא ולתת כשרות. ובסופו של דבר אני חושב שנכון כן לשתף את הוועדה, את הרבנים, באפשרויות השונות. אני חושב שמקבלי החלטות יופתעו לראות שהרבנים מאוד פתוחים לקבלת החלטות, כל עוד שומרים על כמה נקודות חשובות. תודה רבה. ירון, רק חשוב להדגיש, ממש תתקרב ככה. חשוב להדגיש שמה שאתה דיברת עכשיו על תאגידים, זה על הצעת חוק שהוגשה לבגץ, ולא על מה שאני הולך להציג בעוד כמה דקות.
ההתייחסות של הרבנים הייתה להצעת חוק להקים שישה תאגידים. כן, כן, האמת שהמפתח גם... אוקיי, הלאה. ירון... כן, כן, אז אני אדגיש, העמדה של הרבנים התמקדה כלפי תזכיר החוק שמוגש. בסדר. כן, ובעצם עמיחי גם היה אחד המציגים בפני הוועדה, הציג את הרעיונות שלו. אני אומר שוב, הרבנים, יש להם עמדות שונות בין הרבנים לגבי מה המודל המנהלי והמנגנון הנכון לבוא ולהפעיל, האם דרך מועצות דתיות שישיגו את המשגיחים וככה ינתקו בין משגיח מושגח, האם דרך חברות כוח אדם שיש כאלה שעושים, האם דרך אפשרויות אחרות, אבל בסופו של דבר, הנקודה שמאחדת בין הרבנים היא שהמנגנונים האלה צריכים לפעול בתיאום עם הרבנים, בתפיפות לרבנים, ורק לבוא ולסייע להם, לשפר את העניין, ולא לפגוע במעמדם ולצמצם את סמכותם. בסדר גמור, תודה רבה. עורך הדין ירון קטן, תודה רבה על הדברים. נשמח להישאר איתנו. אני מעביר כרגע את השרביט לעורך הדין עמיחי פילבר, יועץ לשדולה לשיפור שירותי דת. עמיחי שימש כארבע שנים כמנהל תחום כשרות במשרד לשירותי דת, ובמשך שנה כמנהל מחלקת יבוא הבשר והשמיטה בחו"ל ברבנות הראשית בישראל. הוא מכיר היטב את עבודת המשרד, הרבנות והמועצות הדתיות. עמיחי פילבר, בבקשה. תודה רבה. טוב, תעבור לשקף הבא. בבקשה. אני אפתח בכמה הערות על פסק הדין של הגינות שלטונית. אנחנו מדברים על הסוגיה של משגיח מושגח. זו סוגיה שמלווה את מערכת הכשרות יותר מ-30 שנה, למרות שהעתירה הוגשה ב-2004, שזה 16 שנים, ועדיין לא נמצא פתרון לעניין הזה. צריך להדגיש שהעתירה בראשית דרכה עסקה גם בנושא של הסמכת משגיחי כשרות, שמשה התייחס לזה קודם, וגם בנושא של נועל הפעלת מערך כשרות במועצות הדתיות. הדברים האלה במהלך הדיונים שהתנהלו כמעט 14 שנים בבגץ, הם כביכול הוסדרו, לכן הם לא מופיעים בפסק הדין, אבל בדוח מבקר המדינה משנת 2017 נקבע ש-66% מהמשגיחים אין להם תעודות הסמכה, ושרוב המועצות הדתיות לא מתייחסות לנועל שמשרד הדתות הוציא, וגם הרבנות הראשית לא מכירה בו. ולכן הסוגיה הזאת של הפרדת משגיח מושגח היא סוגיה אחת מיני רבות, וכשאנחנו באים לדבר על הסדרה של מערכת הכשרות, אנחנו לא יכולים להסדיר סוגיה אחת, כי יש סוגיות אחרות שרק כאשר מכלול הסוגיות יוסדרו, אז יבוא לציון גואל. עכשיו אני אציג פה בדקות הקרובות כמה מהכשלים המרכזיים של מערכת הכשרות, ואחר כך אני אציג את המודל שאנחנו מציעים כדי לפתור אותם, שבאמת נותן מענה לסוגיות רחבות, לא רק למשגיח מושגח. השקף הבא, אז כך, לא, קודם. יפה. אז כך, קודם כל אנחנו מכירים, משה אמר את זה גם קודם, יש דרישות תשלום שונות לבתי עסק דומים. מבקר המדינה מציג בדוח שלו הפרשים של 350% בתשלום כשרות של דוכן פיצה, חלקם באותו רשות מקומית וחלקם בין רשויות מקומיות. הדבר הזה קורה בגלל שזמן ההשגחה, התעריף שעסק משלם נקבע לפי זמן השגחה. זאת אומרת, בן אדם רוצה משגיח, אומרים לו, אתה צריך להשיג משגיח שעה ביום, ושעה ביום זה 600-700 שקל. עכשיו, בתי עסק שונים במקומות שונים, גם הזמן שנקבע להם הוא שונה, וגם התעריף לשעה הוא שונה, וזה יוצר תעריף כללי שונה. עכשיו, בשיטת ההשגחה היום, המשגיח בא ובעצם מבצע את הביקור היומי שלו, נגיד ביקור של שעה, ואחרי זה 23 שעות העסק עומד בלי השגחה, ובעל העסק יכול לעשות שם מה שהוא רוצה. יש לנו בעיה מאוד מורכבת ברשויות שאין בהן מועצות דתיות, יש 40 רשויות כאלה במדינת ישראל, וביישובים לא יהודיים, יש הרבה מפעלים ביישובים לא יהודיים, ששם בעצם הרבנות הראשית מסמיכה, כאילו במועצות הרב המקומי מוסמך, ליישובים לא יהודיים הרבנות מסמיכה רב, והרב הזה אין לו כלים לנהל את מערכת הכשרות, אין לו מפקחים ואין לו מנהלה לטפל בזה. יש לנו בעיה שמערכת הכשרות מתנהלת בניהול מקומי, אז נכון, במקום כמו ירושלים, כמו תל אביב, הדבר הזה מבחינה כלכלית יכול לסחוב את עצמו. אם אני אתן דוגמה, בקניון שיש בו 30 עסקים של מזון מהיר, אפשר להעמיד שני משגיחים ביום שיפקחו על העסקים האלה, ובסופו של יום יישאר כמה אלפי שקלים מהקניון הזה למועצה הדתית, אז במועצה אזורית שיש בה 30 עסקים שפורסים על 17-18 יישובים, וצריך להחזיק 6-7 משגיחים
וכולל הנסיעות שלהם, אין סיכוי לעולם שמהתשלום של בתי העסק לממן את הפרוצדורה הזאת, וזו בעיה. שקף הבא. יש לנו כשלים שהם כשלים מובנים בעבודת המשגיח. כמו ששמענו, רוב המשגיחים עד לאחרונה לא היה להם בכלל הסמכה. יש חוסר מקצועיות, וזה נובע בין היתר מזה שמדובר בעבודה חלקית. הרבה משגיחי כשרות עובדים שעה, שעתיים ביום, הם בדרך לעבודה אחרת, הם לומדים בכולל, הם מלמדים בתלמודי תורה, ועל הדרך נכנסים גם להשגיח. אנחנו יודעים גם בעיה של נוכחות, לא תמיד באמת משגיחים מגיעים לבתי העסק. יש בעיה שהמשגיחים מתמודדים איתה, שמשגיח על 7, 8, 9, 10 עסקים, צריך לעשות, מקבל מכל אחד מהם שכר, הוא צריך לעשות תאומי מס, אם יורד לו אחד העסקים, הוא מאבד בעצם את השכר הזה, והשכר שלו יורד. זה יוצר העסקה לא הוגנת של משגיחים, חלק מהזכויות הם לא מקבלים, זה גורם להעסקה בשחור, שפוגע גם, ומבקר המדינה מרחיב על זה בדוח שלו, זה פוגע גם בתשלומי מיסים, אבל גם ברגע שמשגיח לא משלם ביטוח לאומי, חס ושלום יש לו תאונת עבודה, או בתקופה כמו עכשיו של קורונה, וסוגרים את העסקים, הוא צריך לצאת לחלט, הוא לא מקבל את הדמי אבטלה שלו. נושא של קידום ופיתוח מקצועי, גם קידום שכר וגם פיתוח מקצועי, לא קיים היום בכלל. יש מועצות דתיות שפה ושם עושים איזו השתלמות, אבל בגדול, אנחנו יודעים שעובדי ציבור, בדרך כלל יש להם השתלמויות בתחומים שהם עוסקים בהם, זה לא קיים היום במערכת הכשרות. שקף הבא. יש כשלים ברגולציה על מערכת הכשרות. קודם כל אין הסדרה חוקית של מערכת הכשרות. יש לנו שלושה חוקים שמסמיכים את הרב המקומי לתת כשרות, ואת מועצת הרבנות הראשית, ואת המועצות הדתיות לתת שירותי דת, וכל השאר מסודר בנהלים, בנהלים של הרבנות הראשית, בחוזרי מנכ״ל, בתקנות, וזה מצב לא תקין. אין חלוקת סמכויות ברורה בין הרבנות הראשית למשרד לשירותי דת. ירון דיבר על זה. אני חושב שאיך שמשה הציג את התמונה, אז מובן, בעצם מי שמוביל היום את כל נושא הכשרות זה רק הרבנות הראשית לישראל. צריך לזכור שמערך הכשרות נמצא במועצות הדתיות, שהפיקוח שלהם הוא הרגולטור שלהם, זה המשרד לשירותי דת. זאת אומרת, ברגע שהמשרד לשירותי דת לא מפקח על המועצות הדתיות, אז הם לא, כשבא מנכ״ל הרבנות הראשית או כל גורם אחר ברבנות הראשית, מבחינתם זה לא גורם שהוא משמעותי עבורם. בתוך המועצות הדתיות אין מבנה ותקצוב מחייב למחלקות כשרות. כלומר, יכול להיות מועצה דתית שמתעסקת, שיש לה 150-200 עסקים, אבל אין לה מחלקת כשרות. יש איזו מזכירה בחצי משרה, שבחצי משרה היא רושמת נישואים, וחצי משרה שנייה היא מרכזת את עבודת הכשרות. ואותו דבר לגבי התקצוב. יש תקציב למועצה הדתית, לא, אין תקציב שהוא מיועד למחלקות כשרות, ובאמת אנחנו רואים את זה כשאנחנו עושים סך הכל תקציב של המועצות הדתיות בשנה הוא בסדר גודל של 600 מיליון שקלים, ומתוך זה העלות, ההוצאות של כשרות הם 60 מיליון שקלים, ההוצאות הישירות, יש הכנסות של 50 מיליון מאגרות, ובעצם 10 מיליון שקלים זה מתוך התקציב של 600 מיליון, מה שהולך למערך הכשרות, שזה 2%. צריך לזכור שכשרות זה נושא מרכזי במועצה דתית, זה אחד המחלקות הכי גדולות במועצה דתית ואחד השירותים הכי משמעותיים. אז אנחנו עכשיו נציג את התוכנית, את התוכנית המוצעת, ונראה גם איך היא באמת פותרת חלק גדול מהבעיות שדיברתי עליהן עד עכשיו. אז קודם כל אנחנו מדברים על שינויים מערכתיים בתוך איך שהמערכת עובדת. אנחנו מדברים על הפיכת משגיח כשרות למקצוע. בן אדם קם בבוקר, הוא יודע שהוא יוצא לעבודה כמשגיח כשרות, הוא עובד מ-8 עד 4, יכול להיות שאפילו יהיה לו מדים מיוחדים, הוא יקבל את כל הזכויות שלו, יהיה לו שכר הוגן, והוא יהיה כל כולו במקום הזה. איך זה יעבוד? יהיה לו השגחה אזורית. משגיח כשרות יקבל, נגיד, 10-15 עסקים, זה דבר אפשרי, דרך אגב, מבחינת הזמן שנדרש לו, ב-8 שעות של עבודה, אם זה עסקים קטנים, כמו ריבר, כמו דברים כאלה, והוא אחראי על העסקים האלה, הוא נמצא בהם 8 שעות, הוא נכנס לכל עסק הרבה יותר מפעם אחת, הוא עומד לרשות בעל העסק לשאלות, אם מגיע קבוצה ורוצה לדעת משהו על הכשרות, הוא יכול לענות, ההשגחה היא ברמה הרבה יותר משמעותית. התשלום של בתי העסק, אמרנו שיש את הבעיה של האחידות, אנחנו מציעים לקבוע שלוש רמות של תשלום. דוכני פלאפל, פיצה, דברים קטנים, ישלמו 800 שקל, מסעדות חלביות,
ישלמו 1,400 ומסעדות בשריות 2,000, זאת אומרת זה חלוקה גסה, אבל אפשר לחלק את העסקים לפי הקריטריונים האלה. חשוב לי להגיד ש-1,400 ו-2,000 זה הרבה פחות, זה פחות באופן משמעותי ממה שהם משלמים היום. 800 לחלק מהעסקים זה פחות, לחלק זה אולי טיפה יותר, אבל זה מוזיל באופן משמעותי את עלות הקשרות לבית העסק. עכשיו, דיברנו על זה שמועצה עם 30 עסקים, מועצה אזורית עם 30 עסקים לא יכולה לעבוד מבחינה כלכלית, לכן צריך את כל הכסף מכל העסקים בארץ לרכז למקום אחד ומשם להוריד אותו חזרה למטה לשטח. אז אנחנו מדברים על ניהול כספי מרכזי, כל עסק ייכנס לשירות התשלומים הממשלתי, ישלם שם את ה-800, 1,400, 2,000 שקל, כל זה ייכנס לקופה אחת מרכזית, שעוד מעט אני אסביר איך אנחנו עובדים איתה הלאה. עכשיו, העסקת המשגיחי הכשרות, משגיחי הכשרות יועסקו על ידי חברות שיודעות להעסיק משגיחי כשרות. חברות, מבחינתי, זה יכול להיות חברה עירונית, זה יכול להיות חברת כוח אדם, זה יכול להיות חברה שתוקם ספציפית בשביל זה, התנאים הם כאלה. החברה הזאת יודעת לבדוק אם משגיח היה בעבודה, יודעת לתת לו את כל הזכויות ולדרוש ממנו את כל החובות, והיא תשלם לו, היא תעבוד לפי רמות שכר והסכמי שכר שיקבעו. עכשיו חשוב להדגיש, החברות האלה לא יגעו, לא בנושאים הלכתיים, לא בנושאים של משמעת, לא בשום דבר, הם נותנים, הם צינור ושירות למועצה הדתית. כמו שהמועצה הדתית, כשהיא צריכה טיפול במחשוב או צריכה ניקיון, היא לוקחת מיקור חוץ, אז היא לוקחת מיקור חוץ להעסקת משגיחי כשרות. כל מועצה דתית תוכל להתקשר עם חברה אחת כזאת. מספר החברות הוא לא מוגבל, כי כל חברה שתעמוד בתנאי סף תוכל להיכנס לזה, זה לא מכרז שרק חברות מסוימות, ואין הגבלה לחברה עם כמה מועצות דתיות היא תעבוד. שקף הבא. עכשיו, בשביל לנהל את כל האופרציה הזאת, אנחנו חייבים איזשהו גוף שהוא לא, שהוא גוף קצת פחות מממשלתי. אנחנו מדברים על חברת מטה ממשלתית לכשרות, והדגש הוא על מטה. מדובר בחברה מאוד קטנה ומצומצמת, בין 15 ל-20 עובדים, לא יותר מזה, שתטפל בעצם בשלושה דברים. קודם כל, ניהול מאגר משגיחים. בן אדם ירצה להיות משגיח כשרות, כל מה שהוא יצטרך. היום אמרנו שהמועצה הדתית צריכה להוציא מכרז ולגייס משגיחי כשרות, יהיה מקום מרכזי בחברה, מי שרוצה להיות משגיח כשרות, עומד בתנאי סף, עומד בתהליך מסוים, נכנס למאגר. ברגע שהוא נכנס למאגר, כל רב מקומי יכול לקחת אותו להיות משגיח כשרות. רב מקומי רוצה שמישהו יהיה משגיח כשרות, הוא שולח אותו שיעבור את כל התהליך, ברגע שהוא עבר, הוא לוקח אותו. אז לכן זה לא פוגע ברב המקומי. עכשיו, מה היתרון פה? קודם כל אנחנו מנהלים את התיק משגיח בצורה ממוחשבת אצלנו בתוך החברה, וזה מונע שני דברים. היום יש תופעה, אומנם לא גדולה, אבל היא יכולה להיות, שמשגיח עובד בשתי מועצות דתיות במקביל, ואף אחת לא יודעת מהשנייה. הוא יכול לעבוד בפתח תקווה, בתל אביב, הוא יכול גם לא להגיע לעבודה, אבל זה דבר שקורה. דבר אחר שקורה זה שמשגיח עובד במקום מסוים, הוא מתנהג לא קשורה, הרב מחליט לפטר אותו, הוא הולך למקום אחר, אף אחד לא יודע מאיפה הוא בא, מה הוא היה, והוא יכול להתחיל לעבוד במקום אחר. פה יש לנו מקום מרוכז, שהמשגיח מתועד, אנחנו יודעים לאיזה מועצה דתית המשגיח כרגע מסופח, ברגע שהוא מסופח למועצה אחת, מועצה אחרת לא יכולה לבקש אותו, סידרנו את העניין הזה. החברה תפקח על החברות שיעסיקו את המשגיחי כשרות בשביל המועצות הדתיות, כי בסופו של דבר צריך לראות שבאמת החברות משלמות שכר כמו שצריך, לא יותר מדי, לא פחות מדי, שבאמת הם בודקים נוכחות של משגיחי כשרות בבתי העסק, כל הדברים האלה החברה תפקח. והנושא השלישי זה כל הנושא של השתלמויות. במיקור חוץ, החברה תקים השתלמויות. אחת מהבעיות של השתלמויות של משגיחים זה שהמועצה לא יכולה ביום אחד להוציא את כל המשגיחים להשתלמות, כי אז לא יהיה כשרות. אז ברגע שאתה מקים, עושה מגוון של השתלמויות במגוון של אזורים בארץ, וכל פעם מועצה שולחת משגיח או שתיים, אז זה גם נותן למשגיחים את האפשרות להשתלם ולהיות יותר מקצועיים, וגם לא פוגע בעבודת הכשרות. עכשיו חשוב להדגיש, גם משה דיבר על זה, גם ירון דיבר על זה, יש חשש גדול מכל הכיוונים, גם מצד הרבנים, פגיעה בסמכויות הרבנים, יש חשש מצד המועצות הדתיות לפגיעה בהם, יש חשש מצד המשגיחים לפגיעה בהם, יש משרד האוצר חושב שזה יעלה הרבה כסף, לכן אנחנו נעשה רגע סדר איך זה עובד ונראה שבעצם אף אחד לא נפגע. אז הליך קבלת הכשרות מול המועצה הדתית והרב המקומי, כרגיל, עסק בא למועצה הדתית. זה שקף חשוב, זה שקף פירוק המוקשים שלנו.
כן. בן אדם בא למועצה הדתית, עושה את כל התהליך רגיל, הרב בא לעסק, בודק מה צריך, אומר לו כמה כשרות צריך, כמה זמן צריך להשגיח, מה צריך לעשות, אם הוא צריך לעשות שינויים בבית העסק, כל זה נשאר ללא שינוי. שיבוץ משגיחי הכשרות, גם ללא שינוי. ברגע שהמועצה הדתית שאהבה מהחברה, ממאגר המשגיחים משגיח, ומעסיקה אותו דרך החברה שהיא עובדת איתה, המועצה הדתית היא סוברנית ועצמאית לגמרי להחליט באיזה עסק הוא יישב, הרב עצמאי לגמרי להגיד לו כמה שעות הוא יהיה, למה? כי אמרתי קודם, משגיח בעצם אם הוא נמצא 8 שעות במתחם שיש לו בו 10-15 עסקים, או לפי הגודל והצורך של העסקים, אז הרב יכול להגיד לו, תשמע, לעסק הזה, למרות שהוא עסק קטן, תיכנס יותר זמן, כי זה עסק שהוא יותר מורכב, או שהבעלים שלו פחות אמין, תפסנו אותו שהוא לא ישר, העסק הזה יש לך ריבר, מספיק שתיכנס פעם ביומיים ותבדוק מה זה, זאת אומרת, לרב יש את המשחק הזה של הזמן, בתוך המתחם של 8 שעות עבודה, והשגחה תהיה הרבה יותר משמעותית. גיוס משגיחי כשרות, כל הנושא של גיוס משגיחי כשרות, שהיום עוד פעם מועצה צריכה לגייס, מוציאה מכרז, זה לוקח זמן, פוסלים אותו, לא פוסלים אותו, המון הוצאות כספיות, ברגע אנחנו, זה הולך דרך החברה הממשלתית, ודרך החברה החיצונית, בפיקוח של החברה הממשלתית. גביית אגרות זה גם נושא שהמועצה הדתית מוציאה עליו, רודפת אחרי עסקים שישלמו או לא ישלמו, עסק משלם את האגרה דרך שירות התשלומים הממשלתי למועצה הדתית, ואת שכר המשגיח, את ה-800, 1,400 או 2,000 שקל, הוא משלם לחברה הממשלתית באמצעות שירות התשלומים הממשלתי. כל זה כשאנחנו עושים חישוב, לא רק שאין פה צורך בתוספת תקציב, יש לנו אפילו תקציבים, בגלל שאנחנו מנהלים את הכסף נכון, ובגלל שהדברים נעשים נכון, אנחנו אפילו, יש לנו פה עודף, ואני אסביר. אנחנו נוריד 30% מהאגרות שמועצות דתיות גובות עבור כשרות, יעברו לחברה הממשלתית. דרך אגב, הסכום הזה של 30, הוא יכול גם לקטון לפי הצורך. וזה הסיבה לזה, שבעצם אנחנו מורידים מהמועצה הדתית את כל נושא גיוס, כל הטיפול במשגיחים, טיפול בתיוק, טיפול בתיקים של משגיחים, טיפול בגיוס של משגיחים, טיפול בבעיות תא של משגיחים, כל זה עובר לחברה, דרך החברה הממשלתית. אגרות כשרות ממועצות רשויות ללא מועצות דתיות, היום על פי חוק אסור להם לגבות כשרות. עוד מעט אני אסביר איך אנחנו פותרים את הבעיה אצלהם, אבל בעיקרון מהאגרות שיגבו שם כ-2 מיליון שקל, ו יש לנו גם תקציבים, היום הרי המדינה ורשות מקומית מתקצבות מועצה דתית. אז ברשויות שאין בהן מועצה דתית, המדינה ורשות המקומית יתקצבו באופן יחסי את מחלקת הכשרות. זה מגיע לכ-16 מיליון שקל, זה יכול להיות פחות, יכול להיות יותר, אבל העלות של הפעלת החברה הממשלתית זה בערך 5 מיליון שקל. אתם רואים, הפער פה הוא עצום, ואפשר, ולכן גם עם גביית הדמי כשרות, לא תכסה את כל העלויות, אז גם מפה אפשר לממן את זה, וכמובן שבעתיד אפשר להכניס פה גם את הנושא של יבוא ושל שחיטת חול, אני לא מדבר על זה היום, אבל זה גם במודל, זה גם נמצא בחברה הזאת, זו חברה שיכולה להיות מאוד רווחית למדינה. אני לא אמרתי בשקף הקודם, שמבחינת החברה הממשלתית היא גם מעבירה את הכסף לחברות המעסיקות, זאת אומרת חברה מעסיקה בשביל מועצה דתית, את המשגיחים, בסוף החודש היא שילמה 1 מיליון שקל למשגיחים שכר, החברה הממשלתית מעבירה לה 1 מיליון שקל פלוס 5% תקורה. זה המודל בעניין הזה. תעבור לשקף הבא. עכשיו, צריך פה פעולות הסדרה משלימות ברמה של רגולציה, זה קודם כל הסדרה חוקית של כל המנגנון הזה. עוד פעם, חברה ממשלתית אפשר להקים מחר בהחלטת ממשלה ולהתחיל לעבוד, אבל בסופו של דבר צריך להסדיר את מערכת הכשרות בחקיקה. חלוקת סמכויות בין הרבנות הראשית למשרד לשירותי דת, כמו שאמר ירון, הרבנים צריכים להתעסק בנושאי הלכה. הרבנות הראשית לישראל, גוף חשוב ותפקידו להתעסק בענייני הלכה, צריכים להדריך את הרבנים, להדריך את המשגיחים בנושאים הלכתיים. האנשים הטובים שיושבים ברבנות הראשית לישראל, אין להם שום הכשרה, לא בכלכלה, לא בניהול, הם רובם, יושבים רובם ככולם עם תארים, עם תואר, עם השכלה תורנית, והם צריכים להתעסק בנושא הזה. כל הנושא של הפעלת מערכת הכשרות, כל הנושא התפעולי צריך ללכת למשרד הדתות, צריך לקום אגף כשרות בתוך משרד הדתות, משרד לשירותי דת,
אגף משמעותי, אני הייתי שם בן אדם אחד, אבל צריך להיות שם אגף עם שניים, שלושה עובדים, שבאמת יעבדו ויפקחו על עבודות המועצות דתית, שהכל עובד כמו שצריך. צריך לקבוע מבנה ותקצוב מחייב למחלקות הכשרות במועצה הדתית. זאת אומרת, ראש מועצה דתית לא יכול לקחת את הכסף ולא להשתמש בו לכשרות. יש לך איקס עסקים, זה אומר שאתה צריך להסיק כך וכך מפקחים, אולי אתה צריך להסיק מנהל מחלקה אם זה הרבה עסקים, אתה צריך להסיק גורם מנהלי שיעשה את כל העבודה המנהלית בתוך המחלקה, ואתה צריך מתוך התקציב שיש לך מהמדינה ומהרשות המקומית להקצות סכום לדבר הזה. והנושא האחרון זה רשויות שאין בהן מועצות דתיות. אמרנו, או שהרשות המקומית תקים מחלקת כשרות בתוך הרשות המקומית, והמחלקה הזאת תתנהל כמו מחלקת כשרות במועצה דתית, תחת רגולציה של משרד לשירותי דת, תחת פיקוח של הרב המקומי, רק היא תעשה את זה בתוך הרשות המקומית, היא תוכל לגבות את האגרות, או שהיא תעשה את זה באמצעות מועצה דתית סמוכה. זאת אומרת, היא יכולה לפנות, אנחנו עשינו את זה בזמנו בחוף אשקלון, לחוף אשקלון אין מועצה דתית, אנחנו סידרנו שבאשקלון יגבו את האגרות של חוף אשקלון, ומפקחי הכשרות של חוף אשקלון יועסקו דרך המועצה הדתית באשקלון. מה יוצא לנו? מה התוצאה? התוצאה היא מערכת כשרות הרבה יותר מקצועית, השגחה רציפה לאורך כל שעות היום במקום ביקור חד פעמי, מחיר כשרות זה אלה עסקים דומים, ואמרתי גם זול יותר, ועל הפלטפורמה הזאת של החברה הממשלתית יש אופציה להסדיר את מערך היבוא והשחיטה בחול. יש לנו ניהול כספי הרבה הרבה יותר יעיל, יש לנו צמצום של הפגיעה בהכנסות המדינה, בגלל כל, אין פה עבודה בשחור, על הכל משולם מיסים, הכל ביטוח לאומי, וכמובן שגם המשגיחים מקבלים שכר יותר ראוי וגם יש להם את הזכויות האלה. ויש לנו, אנחנו מסדירים הפעלה של מערכת כשרות ברשויות ללא מועצות דתית, אני אומר עוד פעם, וביישובים לא יהודיים מדובר על 40 רשויות, מדובר על כ-3,000 עסקים, זה תחום שהוא מאוד פרוץ ועוד מאוד משמעותי. זהו, שקף הבא, תודה רבה, ושיהיה באמת גמר חתימה טובה, ואני אשמח גם לשמוע כמובן את העמדות ולקבל שאלות על מה שהצגתי עכשיו. תודה רבה, עורך הדין פילבר. נשמח שכל אחד, אם הוא רוצה להתייחס כשיגיע תורו, אני רוצה לפתוח את רשימת הארגונים הנכבדים שנמצאים איתנו כאן. נתחיל עם התאחדות המלונות, נמצאת איתנו מנכלית התאחדות המלונות, גברת יעל דניאלי. יעל איתנו? כן, אני איתכם. תודה רבה. ברשותך 8 דקות וכל המקצר, הרי זה משובח. בסדר גמור. קודם כל אנחנו מברכים על כינוס השדולה, ואנחנו גם מודים שהזמנתם אותנו. אנחנו, אני חושבת, צרכנים גדולים, אולי בין הצרכנים הגדולים של שירותי הכשרות, מדינת ישראל, אנחנו מוכרים ומכירים את הנושא ואת החשיבות שלו, ויש לנו גם קשרים טובים עם הרבנות. רק לסבר את האוזן, עלות הכשרות, או צרכי הכשרות במלונות ישראל, מגיעה לכ-400 מיליון שקל בשנה. התאחדות המלונות מייצגת כ-410 מלונות בישראל, מתוך כ-430 קיימים, שזה למעשה כמיליון שקל, קצת פחות ממיליון שקל בממוצע למלון בשנה. מבחינתנו, כשאנחנו מסתכלים על ההוצאות הקבועות של המלונות, ההוצאות האלה הן כבדות משקל. העלויות האלה מורכבות באופן עקרוני, מעלות שכר העבודה של משגיחים, עלויות לינה של משגיחים בסופי שבוע עם בני משפחות, בשבתות וחגים, עלויות אגרה, עלויות פריטי מזון מיוחדים, ואולי אני ארחיב על הנקודה הזאת עוד רגע. עד לפני עשור, המשגיחים אצלנו היו מנפים את הקמח ואת האורז, שוטפים ובורים ירקות, ובעצם חסכו מאיתנו את חובת רכישת הירקות היקרים מגוש קטיף. היום המשגיחים הם מנהלים, כמו שאתם בטח יודעים, הם יחד עם השף ומנהל המטבח, ואנחנו בעצם צריכים לרכוש ירקות מסוימים מגוש קטיף, ירקות יקרים, לעתים פי 3 ממה שיכולנו לרכוש בשווקים אחרים. אנחנו גם נתקלים בבעיות נקודתיות של החמרה ופרשנויות בערים שונות בארץ. בעבר, עד לא מזמן, יכולנו להגיש קלחי תירס, נתת הדוגמה הזאת. בהתחלה אני דווקא מתרגשת כן להזכיר אותם מבחינתנו במלונות, זו הייתה מנה אהובה. על ילדים, על משפחות, היום אסור לנו להגיש קלחי תירס, אסור לנו גם להגיש טוטים וטענים, ואם אנחנו רוצים להגיש ירקות כמו כרוב, חסה ושאר ירקות עליהם, אנחנו צריכים לעשות את זה מתוצרת יקרה של גוש קטיף, שוב, על מנת שהמשגיחים לא יצטרכו לברור ירקות ופירות, זה בעצם השלכה עקיפה שיש לעלויות האלה, עלויות הכשרות במלונות. אנחנו מאמינים שפתרון פתיחת הכשרות לתחרות
הוא הפתרון הנכון. אנחנו מציעים פתרון שהוא קצת שונה מהפתרון שעמיחי הציע, ואנחנו מכירים היטב את עמיחי ואנחנו מדברים איתו. אנחנו חושבים שעבורנו נכון להעסיק רב ענפי, שיהיה אחראי על כל נושא הכשרות וההשגחה במלונות, או לחלופין, אנחנו סבורים שאפשר ונכון לפתוח את אזורי הכשרות הגיאוגרפיים לתחרות, כלומר, כל רב עיר ורב אחר המוסמכים לתת כשרות בתחום שלהם, יהיו מוסמכים לתת או להתמודד על מתן תעודת כשרות בכל מקום בארץ. בדומה אגב לרפורמה שהייתה בזמנו בתחום אזורי הרישום למתחתנים. ספציפית לגבי ההצעה להקים חברה ממשלתית או תאגיד כשרות ממשלתי, הייתי שמחה שעורך דין ניר קפלן, מנהל הרגולציה, נמצא פה איתנו בשיח. הייתי שמחה שאם אני עדיין במסגרת 8 הדקות, אז הוא ייתן על זה תגובה קצרה. ניר, אתה איתנו? אני איתכם. שלום. אחד הקשיים שלנו עם העניין של חברה שהיא ממשלתית, זה השכר שאנחנו צופים שיקפוץ, שכר המשגיחים. היום שכר המשגיחים נע בין 32 ל-34 שקלים, לפי הסכם הקיבוצי שיש לנו בענף. עלות העסקה כ-40 וקצת שקלים לשעה. מפיילוט שעשו ברחובות לפני שנתיים שלוש, ניסו שם להכניס את עניין ההשגחה תחת איזשהו תאגיד ניסיוני, שכר המשגיחים שם זינק ל-50 שקלים לשעה. עכשיו, מאיפה זה נובע? כשמכניסים עוד מנגנון מנהלתי של מנהלים ומפקחים ומזכירות ורכבי ליסינג ומשרדים, ואנחנו גם יודעים לצערנו איך רוב החברות הממשלתיות עובדות ונראות, בסוף זה יתגלגל לצרכני הכשרות, שזה אנחנו, שזה המסעדות, אולמות האירועים, ויוסיף ליוקר המזון, שתדעו שכבר היום יוקר המזון בישראל גבוה ב-25% יותר משווי המזון הממוצע ב-OECD. זה טירוף, וזה רק יגביר פה את נטל, את יוקר המחיה בעצם, ולכן אנחנו מעריכים מאוד את עמיחי ועובדים איתו ומתייעצים איתו המון והמון תחומים. ספציפית לעניין הקמת תאגיד שכזה, אנחנו לא, דעתנו לא נוחה, וגם המצגת פה לא ענתה לשיטתנו, היא מאוד יפה ומפורטת, לא הבנו עדיין כיצד יממנו את המנגנון. אנחנו יודעים שבחברות הממשלתיות המנגנון לפעמים הוא נתח לא מבוטל מהעלויות. זו העמדה שלנו. אנחנו בכוונה לא עונים עכשיו, עמיחי יוסף את השאלות והוא יענה בצורה מרוכזת. בכל אופן, אני רק אסיים ואני אומר שאנחנו מברכים את הכינוס הזה, ואנחנו נשמח שיהיה שיח המשכי לגבי הנושא, לגבי המצגת, לגבי הבעיות שאנחנו אלינו והפתרונות שאנחנו חושבים שהם נכונים. אנחנו בוודאי נשמח לשמוע גם את דעתכם. יעל דניאלי, מנכ"לית התאחדות המלונות, תודה. גם לעורך הדין ניר קפלן, תודה לכם על הדברים. נעבור לרב אוהד תהרלב, ארגון רבני ורבניות בית הלל, ראש מדרשת לינדנבאום. הרב אוהד, בבקשה. שלום לכולם. ראשית אני רוצה לפתוח בשבח האכסניה, אומנם הווירטואלית. קודם כל, תודה שהזמנתם אותנו. דבר שני, אני חייב לומר, מתן, כמתבונן מהצד, אני באמת רואה את הדברים מתנהלים לפי המנטליות של חיל האוויר, וזה דבר נפלא. דבר נוסף, אני אגיד את זה שתי מילים, מי אנחנו, ארגון רבני בית הלל, ארגון של 150 רבנים ורבניות של בית הלל, הרבה מאוד רבנים, רבני קהילה, נמצאים בשטח, רבני קהילות בפועל, גיאוגרפיות, וגם רבני קהילות כמו מדרשות וישיבות. אני חושב שאנחנו די רבנות קשובה למה שקורה. אני אגיד בשתי מילים, באמת בקצרה רבה. באמת הרעיון והיוזמה מאוד מבורכת, ובעזרת השם היא תמשיך לעוד חלקים שעוסקים בדת ומדינה. ספציפית לגבי כשרות, דווקא בגלל הכובע שלנו כרבנים, אנחנו כולנו מזהים גם את הקשיים בכשרות, אבל גם את המשבר האמון הגדול מאוד שיש ברבנות הראשית. בכלל, הממסד הרבני, אם תרצו, אבל בעיקר לרבנות הראשית היום בחברה הישראלית, ומתוך חשיבות והצורך מחד להחזיר את האמון ברבנות, ומעידך לתת באמת שירותי כשרות ותחרות ראויה, אנחנו חושבים שמן הראוי להעביר את
השגחה לרבניות מקומיות, לפתוח את השוק לתחרות בכל הארץ, אבל מי שיהיה אחראי זה כל רב באזור שלו, אם זה רב עיר, אם זה רבנות מקומית. תהיה תחרות, אם יהיה גוף שיצליח פה, הוא ילקח גם למקום אחר. הרגולטור הגדול, הרבנות הראשית, לא תהיה עם כל הקשיים. זאת אומרת, היא תהיה, היא תפקח מלמעלה. אבל כל הדברים שאנחנו רואים שנוצרו, והחששות והאתגרים שהמציאות יצרה לנו, הם התבטלו מצד אחד, מחד, יהיה רב שישגיח. מצד שני, הוא רוצה לתת שירות טוב לקהילה שלו, לעסקים אצלו, לבתי מלון אצלו, ותהיה גם תחרות. ואני מאמין שכפי שאמר לפני יאיר, הרחוק או השדולה, מה שאתם מציעים כרגע, זה, אני חושש שזה קצת יהיה, תסלחו לי על הביטוי, מחליף פרה בחמו. אותם בעיות שקיימות מול הרבנות הראשית יכולים מהר מאוד להיווצר במנגנון שהחוק מציע, ולכן הצעתנו, וגם אני חושב שיש פה גם נציגים, טני נמצא פה מנאמני תורה ועבודה, זה בנוי על מסמך שנכתב על ידי דוקטור אדר ליפשיץ, לתת מצד אחד פתרון לעם, לקהילה הרחבה, להורדת המחירים, לאמון במשגיחים, למחירים רגילים, ומצד שני, להשאיר את הרגולציה לרבנות המקומית. במובן מסוים, כפי שהגברת יעל דניאלי אמרה לגבי מה שהיא הציעה קצת, כל רב במקום שלו, ואני בטוח שמצד אחד גם ניתן מענה, וגם האמון והמקום של הרבנות יישאר. הרי אנחנו לא, הרי זה שבירת כלים במובן מסוים. ואני ידוע, אנחנו ידועים כרבנים ליברליים יותר ופתוחים יותר, ונאבקים בהרבה מאוד דברים שקשורים בדת ומדינה, אבל דווקא בגלל זה חשוב לשמור על האמון ברבנות. אנחנו גם יודעים שהרב צריך בסופו של דבר להכריע, ולא הרגולטור של החוק או המנכ״ל, והחיבור הזה, אנחנו חושבים שהוא ייתן מענה לכל המשברים הקיימים. תודה רבה. תודה רבה הרב אוהד, מארגון רבני בית הלל. אני רוצה לעבור לרב משה כץ מכושרות. הרב משה כץ, ראש תחום הלכה וכשרות. הרב משה איתנו? הרב משה כץ מכושרות איתנו? מה עם תומר בן צבי, מנהל המחקר? הרב משה כץ, אני רואה שאתה איתנו. הנה, שלום הרב משה, אנחנו... תרם שומם אותך. הוא איתנו או לא? מופיע כאיתנו. תומר, אתה כאן? פה תומר. טוב. על הגעלה. טוב, אז עד שארגון כושרות יסתדר עם הזום, נחזור אחר כך, הרב משה. ברגע שתגיד לנו שאתה איתנו, נעבור לנאמני תורה ועבודה. טני פרנק, בבקשה. שומעים אותי? הכל בסדר? יופי. טוב, אז קודם כל ברכות. באמת, אני חושב שמזמן לא ראינו שדולה בכנסת שמוקדשת לשירותי הדת, אז אני חושב שמה שמתן מביא איתו לכנסת בגדול זה רוח חדשה. אגב, בלי להשפיל את הראש מול המפלגות החרדיות, אבל גם בשיח איתן. זאת אומרת, אני חושב שכמו שהוא אמר, הוא פועל עכשיו בנושא של מינוי רבני ערים, עם צוות מצוין, ואני מאוד רוצה לחזק את הפעילות הזאת. גם את עמיחי, שאני מכיר כבר כמה שנים, עורך דין עמיחי פילבר, שפועל בשליחות ציבורית, גם בתפקיד הממשלתי שלו וגם עכשיו, אז שוב, רוצה לחזק את ידיכם, וגם את משה דגן שדיבר כאן קודם, שאני מקווה שימשיך בפעילות ציבורית. אמנם היו לנו מחלוקות, אבל בסך הכל אני חושב שכוונותיו תמיד היו במקום הנכון. לפני שאני אקפוץ לנושא עצמו, יותר נכון לפרטים של ההצעה, אני חושב שצריך להגיד רגע משהו על המצב שאנחנו נמצאים בו היום. אנחנו בכל זאת במצב חירום, חסר תקדים, ואני חושב שזה גם בתחום הכשרות, אנחנו צריכים לחשוב על הנושא הזה של מה אנחנו יכולים לעשות היום מול עסקים, בטח בענפים שמושפעים מאוד מנושא הכשרות, שהם ענפים ש...
יושפעו אולי הכי, בהכי, בהכי, בצורה הכי גדולה מהסגר הקרוב, ענף המלונאות שיעל יצגה פה, אבל גם ענף ההסעדה, המסעדות והברים שמייצגים המון עסקים קטנים. מי שמכיר את הנושא יודע שהם עומדים בפני המון רגולציות, ועכשיו הסיפור הזה של הסגר בוודאי לא עוזר להם. אני רוצה לציין שאנחנו פנינו עוד בסגר הקודם למשרד לשירותי דת, ולשמחתנו, בשאילתה שהייתה בכנסת, שיזמנו עם חברת הכנסת הילה פרידמן, השר על שירותי דת, הרב הביטן, ענה ואמר שאחד הדברים הראשונים שהוא עשה במשרד, זה בעצם לבוא לקראת העסקים ולהנחות את המועצות הדתיות, לשפות את העסקים על הכספים שהם כספי הכשרות, תשלומי הכשרות, שלא ישלמו בזמן שהם היו סגורים. אני רק אגיד, אני חושב שזה המינימום, וזה המינימום הכרחי, וטוב שהוא בוצע. אני חושב שיש מקום גם לשדולה וגם לאחרים פה, כל מי שהכשרות בראש מעייניו, לדאוג ולנסות להביא לקריאה גם בסגר הזה, לשפות את העסקים, לא לתת להם לקרוס, לבוא לקראתם. אני יודע שבמועצות דתיות שונות עושים את זה, אבל במקומות אחרים לא מספיק. אנחנו הצענו גם לחתוך באגרות הכשרות, יש לכך מקורות תקציביים, פנימיים אפילו של המועצות הדתיות, ואני חושב שזה משהו שהוא, גם אם הוא לא עכשיו בסוף ימנע סגירה של כל עסק שיכול לקרוס, אני חושב שכשלעצמו הוא הושטת יד חשובה בעת הזאת. אז זה דבר ראשון. עיקר הדיון הוא כמובן מאוד חשוב. אני רק אגיד, כל הדיון כאן הוא מתבסס על איזושהי הנחה שעמיחי ציין קודם, שבעצם נצטרך פה איזושהי חקיקה. אז דיברנו, התייחסו כאן כמה אנשים לתזכיר החוק, שיש גם הצעת חוק פרטית של חבר כנסת משס בנושא, ואני בסך הכל מצטרף גם למה שאמר עורך דין ירון קטן, ולמה שאמר עמיחי, על כל מה שקורה על הכשלים בתזכיר החוק עצמו. אני חייב לציין ששוב, אני לא רואה בטווח הקצר איזושהי אפשרות לחקיקה ראשית בכנסת, לצערי, בנושא הזה, ולכן אני חושב שצריך לדבר על מה כן אפשר לעשות, אבל עוד מעט אני אתייחס לזה, אני כן רוצה להגיד כמה מילים, בכל זאת עמיחי תרח ועמל כאן על ההצעה. בגדול, אני חושב שההצעה שמדברת על העסקת משגיחים בצורה ראויה והוגנת היא הצעה טובה. אני חושב שההצעה של עמיחי בסך הכל היא הצעה טובה, אבל כמו שהוא אמר בעצמו, היא לא מספיקה. כלומר, הפרטים של העסקת המשגיחים הם בסוף חלק קטן מתוך התמונה הכוללת, ואני חושב שצריך לפני שמתעסקים בפרטים, והפרטים הם חשובים ואפשר עוד לדון בהם בטח שעות, אני חושב שצריך לדבר על העקרונות. מה העקרונות שאנחנו רוצים לראות במערך כשרות ממלכתי, שדואג לשירותי דת לאזרחים? אני הייתי מציין עיקרון של שקיפות, של הוגנות, של השגחה איכותית ומחיר סביר. אני חושב שכל הדברים האלה לא מספיק בשביל להשיג אותם, לייצר איזושהי חברה ממשלתית, וכמובן לא מספיק לדבר על העסקת המשגיחים, גם אם זה נמצא כרגע בבגץ, ואנחנו יודעים שהבגץ הזה, פסק הדין כבר התקבל לפני 3 שנים, והמדינה השיבה כבר לפני 2 שנים, זאת אומרת, כנראה שאפשר בינתיים לעסוק גם בעוד נושאים. אני חושב שהעיקרון שחייב לבוא בכל הצעה, ואגב, אני גם יודע שהוא היה קיים בהצעה של עמיחי, לפחות במסמך שלו מפורום קהלת, זה עיקרון של תחרות. עמיחי יתקן אותי, אבל הוא בעצמו הציע אפשרות של רבני תאגידים, כמו שקיים בתנובה, אז זה יכול להיות תחרות מהסוג הזה, זה יכול להיות תחרות מהסוג שהרב אוהד הרלב הזכיר, והזכירה יעל דניאלי, תחרות בין נותני הכשרות עצמם, או הצעה שאנחנו מדברים עליה כבר כמה שנים, להפוך את הרבנות מגוף שגם מספק את השירות וגם מפקח לגוף שהוא רק מפקח, מאפשר לתאגידי כשרות שהם כבר קיימים בשוק, אנחנו מכירים אותם וצריך לדבר עליהם, הם כאילו הפיל הלא מדובר שנמצא בחדר, אבל הבדצים הם גופים שקיימים בשוק, נהנים במידה כזו או אחרת משיתוף הפעולה עם המערכת, אבל גם עליהם צריך לפקח, נכניס אותם תחת הפיקוח של הרבנות באמצעות מודל של רישיונות, ככה כל תאגיד כשרות שרצה להיכנס לשוק, יוכל להיכנס לשוק על פי הקריטריונים שיקבעו, על פי תנאי סף, ובסוף הם יהיו כפופים לרגולציה של הרבנות, זה גם יכול לעשות באמצעות רגולציה מקומית של רבנים מקומיים, עם מעמד הרבנים כמובן חשוב לנו, והוא חשוב. אבל שוב אני אומר, אני לא בהכרח ארצה להיכנס לכל הפרטים, אני רק רוצה להגיד, אנחנו חייבים קודם כל לדבר על איזה מערכת כשרות אנחנו רוצים פה, ואחרי זה לרדת לפרטים הקטנים, שהם כמובן מאוד חשובים.
אני רוצה רגע לחזור לנקודה שהצעתי קודם, ובכך אני אסיים. אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שבטווח הנראה לעין, אי אפשר לייצר כאן תהליך של חקיקה ראשית, או לפחות שזה יהיה מאוד קשה, אני כמובן בעד להניח הצעות חוק על שולחן הכנסת ולעשות מה שאפשר, אבל כן לחשוב מה אפשר בנוסף לעשות. אז קודם כל הצעתי את הסיפור הזה של משבר הקורונה, לקחת ולראות את העסקים, לראות את העסקים שקורסים תחת העול הקשה מאוד של הרגולציה, אבל בכלל של העסק שלהם. הדבר השני קשור גם לנושא הכלכלי. אם עד עכשיו משהו שהוא לדעתי מאוד חסר בשיח, והוא נכון לדעתי לכל מי שמדבר כאן וידבר כאן, וכל מי שעוסק בנושא הכשרות, זה שאין עבודה כלכלית רצינית ומקיפה בנושא. העבודה האחרונה שאני מכיר, שאנחנו כולנו מכירים, היא העבודה שהאוצר הזמין, משרד האוצר לפני כמה שנים, הזמין עם משרד רואי חשבון, כל מי שמכיר אותו, וגם עמיחי בוודאי יוכל להגיד על זה את מה שהוא חושב על זה, אני חושב שנוכל להסכים שהיא הצעה במקרה הטוב חלקית, העבודה היא חלקית מאוד, יש בה הרבה ליקויים, היא לא מקיפה מספיק, היא לא מקמטת מספיק נושאים, יש מקומות שבהם היא אולי טועה בצורת ההסתכלות שלה והניתוח שלה את השוק, אני חושב שזו עבודה שהיא אפילו הכרחית כדי לייצר שיח יותר טוב, יותר מבוסס נתונים. עבודה כזאת, אם השדולה תרצה באיזושהי דרך, אני לא יודע, לקחת על עצמה, לנסות ולהפיק אותה, אני חושב שצריך כאן כמובן גוף כלכלי חיצוני, זה לא יכול להיות לצערי מרכז המידע והמחקר של הכנסת או גוף כזה, והייתי מצפה אגב שהרבנות אפילו תבקש גם עבודה כזאת, אבל זה כנראה לא משהו שיקרה. אז אני חושב שאולי המקום של השדולה היא לבוא ולנסות לייצר, לחולל את העבודה הזאת, את המחקר הזה, ואז במסגרת המחקר גם לבדוק את העלויות של ההצעות השונות, ולראות בסוף אולי זה ייתן לנו שורה תחתונה אחרת ממה שאנחנו חושבים, אולי פתרונות של תחרות, אי אפשר להבין מה יותר טוב, מה יותר אפקטיבי, מה פחות אפקטיבי. תני, שים נקודה, כמה שיותר מהר. כן, כן, אז אני אמרתי, זה הדבר האחרון, ואני שם את זה על השולחן, ושוב אני אומר ברכות על הדיון, מקווה שנמשיך ונעשה דיונים טובים למען שיפור שירותי הדת. תודה, תודה רבה תני. נאמני תורה ועבודה, כושרות, אני מבין איתנו כעת. הרב משה. שלום וברכה. שלום הרב. אני רוצה להציג לנו מצגת, נכון? נכון. אז אם אפשר לפתוח עליהם לשיתוף. הרב משה כץ, ראש תחום הלכה בכושרות. שיפתח לתומר שיתוף. טוב, נתחיל בינתיים קודם כל ברכות גדולות מאוד על הקמת השדולה, וניסה ביחד לתיקון המצב. יש כאן מהלך אלוקי מדהים של גאולה בדרך הטבע. הרבנות הראשית הוקמה עוד לפני המדינה, צריך לזכור את זה. מדינה זה ראשית צמיחה גאולתנו. הגאולה הזאת התקדמה כבר הרבה מאוד, הרבה מאוד, עוד מעט 10 מיליון יהודים בארץ, עוד מעט רוב יושבי עליה. ומה לקראת העובדה שאנו מתקרבים באמת לתיקון הגדול של הגאולה השלמה, כוחות מתעוררים להתנגד לדבר הזה ולעצור אותו, את המהלך הזה. יש התקפה קשה, נוראית, על התורה, המוסדיה, ובעיקר הרבנות הראשית. זה סימן טוב. איזה יכול להיות סימן טוב? אני אומר דוד המלך, אם תקום עליי מלחמה, מלחמה נגד התורה ונגד הרבנות הראשית, וזאת אני בוטח. אין ספק שהאמת תנצח. הפעילות שיש היום בינינו ובין עצמנו, בציבור, בעם, מאוד גדולים. תפקידים שאנשי הרוח והתורה להתחבר ולמנוע את הבדלת הקיטוב הזה. אנשי התורה צריכים לראות את היהדות כתורה כוללת, הנותנת פתרון לבעיות. כרגע אנחנו ממשיכים, אנחנו באמת לא עושים את זה. אין ספק שיש בעיות קשות במערך הקשור במדינת ישראל, אבל זה בגלל שזה מובנה בתוך המערכת. בתוך המערכת יש פה דברים שמיושנים, יש פה דברים שהם כבר מהקמת הרבנות לפני 100 שנה, והם לא השתנו. זה צריך שינוי. בואו נראה שנייה אחת. בואו אתם... אולי אתם לא רואים את המצגת? אנחנו לא רואים את המצגת. אתם עוזרים לנו עם המצגת פה? לא, טוב, יש פה במצגת, מה שאתם לא רואים, עניין של ראש מחלקת היבוא שהוא כרגע במעצר בית. איך יכול להיות בן אדם אחד, בן אדם אחד, צריך לאשר עשרות אלפי בקשות ליבואנים
לאישור של הרבנות הראשית. איך יכול להיות דבר כזה? דבר שהוא פשוט צריך תיקון, ואין בעיה, אין בעיה לעשות תיקון הזאת. כתיקון הזה, כשרצו לעשות את מהפכת הקונפלקס, הוסיפו כ-30 תקנים במשרד הבריאות לבדוק שהקונפלקס והבירה שמגיע מפה ומשם הוא בסדר. צריך לבדוק את זה, זה לא פשוט אישורים שרואים מדינות בעונה. כמה הוסיפו לרבנות? כלום! כלום! בסופו של דבר, אחרי שהוא הלך למעצר בית, הוסיפו עוד 2-3 אנשים, צריך לטפל בעבודה של עשרות אנשים, זה לא יכול להיות. שוב, אני מתקדם במצגת שאתם רואים אותו. בדוגמה, יש לנו פה שמן זית. בשנה שעברה היו כ-60 זיופים של שמן זית במדינת ישראל. אנשים קונים, זה דווקא זאת, קונים, וקונים דברים שבכלל לא קשרים. כל הארץ, 3 פקחים בכל הארץ. איך צריכים להיות דבר כזה? אנחנו צריכים להרעיש עולמות על דבר כזה. חברי השדולה, אנחנו צריכים לרצות, להתאגד, לרומם את התורה, את שירותי הדת במדינת ישראל, לאמור לתפוס עמדות מפתח במשרד הדתות, ברבנות הראשית. אם יש להתפקח בינינו כל הזמן, נגיח את הרבנות, זה לא יוביל לשום פתרון טוב. ועוד אני הבאתי מהמצגת פה, מבקר המדינה, מבקר המדינה בבדיקה האחרונה שלו, לפני 12 שנה, קרא לרבנות הראשית במוסדות המדינה להתאחד ביחד ולמצוא פתרון. יש פתרונות, נשמע עוד רגע מהמנכ"ל שלנו מה הפתרונות. בכל אופן, אנחנו יכולים לעשות את זה אין ספק. יהיו קשיים, כי זה דבר טוב. כל דבר טוב הוא גם בא בקשיים. עכשיו, תומר בן צבי, המנכ"ל של כושרות, הוא יסביר יותר טכנית איך עושים את זה. אבל אנחנו נעשה את זה וחייבים לעשות את זה. זה לטובת עם ישראל, לטובת התורה, לטובת המשך הגאולה, ובעצם בסוף של דבר לכל העולם כולו. יום טוב. תודה רבה, כבוד הרב משה כץ. תומר בן צבי, בבקשה. ברשותך 3.5 דקות. אני מבין שהמצגת לא תיפתח, נכון? כן, סומכים עליך. אה? סומכים עליך, שתסביר. אוקיי. טוב, כמו שעמיחי, קודם כל הברכות לעמיחי, הוא אחד מהיחידים שסקר בעצם לעומק את כל הנושא הזה שהיא מפורטת, מפוזרת ומורכבת מהמון המון גורמים והמון המון פרטים. המלאכת מחשבת שעמיחי עשה היא באמת מלאכה גדולה, הסקירה הזאת, ועל זה אנחנו מברכים, אני חושב שזה דבר גדול ועצום. אבל בעצם מה שחסר ובעצם מה שעמיחי מנסה לפתור, ומה שכולם מנסים לפתור, בנושא משכיח מושכח, שעל זה בעצם נקבע פה הדיון, זה בעצם הנושא הפשוט מאוד, הוא נהל את המערכת. איך המערכת תנוהל, ואיך היא בעצם תהפוך להיות מערכת שאפשר להגיע מהמשגיח למטה, עד למועצת הרבנות הראשית למעלה, איך העסק הזה יתנהל. בעצם, עמיחי הוסיף פה עוד שני נעלמים במשוואה, זה גם את הנושא של החברה הממשלתית, וגם הנושא של החברות הזכייניות שיזכו במכרזים, זה בעצם מוסיף עוד נלמים, עוד פוליטיקה, עוד איזה שהם גורמים שיוסיפו ויצטרכו כל אחד ועניינו הוא לדרוש את הדרישות שלו, וכן הבנתי ולא הבנתי וכו', וזה יהפוך להיות הרבה יותר מסורבל, הרבה יותר קשה והרבה פחות לפתור את הבעיות. ניר מהמלונות, אם אני זוכר נכון, גם הזכיר את זה, וזה אותו עיקרון שבעצם ככל שמערכת יותר מורכבת, יותר פרטים ויותר גופים שמתעסקים, זה יוצר עוד פוליטיקה, וזה יוצר עוד בעיות שאיתן צריכים להתמודד. נקודות שלא התייחסו להם במתווה, זה שיש היום בעיות קשות, זה רב ממונה. היום 30-40% מהמועצות הדתיות והרבנויות בעצם, ככה דוגמה, תל אביב, חיפה, אריאל, ראש העין, סתם זה הדברים הראשונים שעולים לי, שאין רב מקומי, המערכת התקשרות צריכה כדי להוביל כאלה מהלכים, צריך שיהיה רב שיוביל אותה, הרב ממונה, הוא סוג של מתנדב, הוא אפילו לא מקבל שכר בקושי על נסיעות, דבר שצריך לפתור אותו, אי אפשר לקדם מהלכים מול המשגיחים, שבעצם המשגיחים גם לא שלך וגם הרב המקומי הוא לא שלך, זה בעצם יוצר איזשהם קשיים, קשיים מאוד גדולים מול הנושאים האלה. בנוסף, יש בעצם בעיה מאוד, תמי הזכיר את זה, נושא של הבדצים, והרבה בדצים בעצם סוג של מתגלשים על הרבנות המקומית. יש רבנות מקומית שעושה את העבודה, המשגיח נמצא, ובסופו של דבר, מי שמבצע את כל הסיפור, מי ששם את התעודה שלו, זה איזשהו בדץ כלשהו שהגיע או לא הגיע, ואחרי זה נוצרים כל מיני בעיות ופרסומים וכו'.
נושא שלא הגיע להסדרה ולא הסדירו אותו בכלל, נושא שצריך להסדיר אותו גם כן. נושא של ההתנהלות מול ההסתדרות, אני יודע שמתן לא יאהב שאני אגיד את זה, אבל זה נושא שהוא קצת מהיר, מה שנקרא, צריך לפתוח אותו, כי המשגיחים ברובם מאוגדים, וכל דבר כזה שרוצים להכניס אותם לאיזה שהם חברות, יוצר אוטומטית איומים ושביתות ובלגן, ונושא שצריך לפתוח אותו גם כן איזשהו שולחן עגול, ולראות איך מגיעים בעצם לטובת המשגיחים, כל דבר כמו שעורך דין ירון אמר, מול איגודי הרבנים, וגם התחום המאוד משמעותי זה התחום של האגרות, שבעצם רוצים סוג של לקח חלק מהאגרות מהמועצות הדתיות, לא רואה איך זה קורה מהר. בנוסף צריך לזכור שבעצם הנושא הזה מאוד מאוד ייקר את מערכת הכשרות לבעלי העסקים. אם ניקח לדוגמה, אני הצגתי במצגת שתי דוגמאות מגופים אלטרנטיביים שבעצם הם חשופים, בעצם להגיד כמה עולה להם מערך הכשרות, לעומת ההכנסות, אז בעצם המטה שלהם ניקח את ההשגחה הפרטית שהתנהלה שנתיים, אז עלה להם יותר ממיליון שקל כל פעם להחזיק מטה, לעומת שהיו צריכים להביא מתרומות, לעומת כ-200,000 שקל שהצליחו לגייס מהעסקים. תומר, משפט סיום ברשותך. אנחנו כבר אחרי 8 דקות. כן, בעצם אנחנו רוצים, מה שאנחנו בעצם רוצים להגיד, זה שהחברה הממשלתית עצמה צריכה לרכז תוך כדי ראש מחוזות, את הרב המקומי, מנהל מחלקת הכשרות, המפקח והמשגיח בצורה מובנית ומסודרת, על ידי נהלים אחידים, נהלים שבעצם יקפו, ואפשר יהיה גם להגיש שיהיו שקופים, אפשר יהיה לערער, להגיש בקשות, הנושא יהיה שקוף, בעצם יכול להתנהל בתוך גוף אחד, ואפשר יהיה להגיע מהמשגיח עד ראש המחלקה, ועד מנהל החברה הממשלתית בצורה קורנטית ואחידה. תודה. תודה רבה. תודה רבה, תומר, ארגון כושרות. נעבור לארגון חותם, הרב יצחק וזנה איתנו. כבוד הרב יצחק, מחותם. אנחנו רואים אותך, אבל טרם שומעים. שומעים? עכשיו, שומעים הרב, בבקשה. טוב, אז ראשית, מילה טובה על עצם הכנס הזה, כפי שהקדימו אותי. זה נושא סבוך, נושא שהגיע הזמן להיכנס אליו בכל הכוח ובצורה יסודית וגם בכל הכוח הפוליטי. כי ברמה העקרונית, הרבנות ומה שמכונה החיים הדתיים, זה לא איזה דבר משני, שולי, בכל המהלך הזה שאנחנו בתוכו, של כינונה של מדינת ישראל, שיבת ציון, פיתוח המדינה, אלא זה חלק מעמוד השדרה שלה, מהלב הפועם שלה, ומדינת ישראל היא לא רק טכנולוגיה, והיא לא רק כלכלה, והיא לא רק עוצמה מדינית, והיא לא רק צבא חזק, אלא היא קודם כל מדינה של רוח, היא מדינה של רציפות היסטורית של העם היהודי, והרציפות הזאת היא לא מובנת מאליה, והיא לא קורית ככה סתם, אלא היא צריכה השקעה והתייחסות רצינית. ולכן הכינוס הזה הוא מבורך מאוד, אני מקווה שיהיה לו המשך ושתהיה לו עוצמה ושתהיה לו השפעה. מילה שנייה, מילה טובה שנייה, אני רוצה להגיד כאן, מעבר לכל הבעיות והפרטים שעוסקים בהם כאן, מילה טובה לרבנים ולמשגיחים שבכל מקום ואתר, על העמידה, על המשמרת, על המאמצים הגדולים, לפעמים בתנאים לא תנאים, לפעמים בשכר זעום, ונושאים על כתפיהם אחריות גדולה, בתוך מציאות שהיא לא מסודרת, לא ברורה, וזה שהם לפעמים צריכים להכריע ולקבל החלטות ברמה המקומית, זה לא כי הם סופחים לעצמם סמכויות, או כי הם לא בסדר, אלא כי באמת המנגנון ושרשרת הפיקוד היא לא בנויה מספיק ולא ברורה מספיק. עוד מילה, הנושא הרבנות הנושא הזה נדמה שלאורך שנותיה של המדינה הוא לא זוכה ליחס מספיק רציני. המערכת הזאת, כפי שציין עמיחי בפתיחת המצגת, הוא טעון קודם כל הסדרה חוקית מפורטת, לא בגלל שעד היום לאף אחד זה לא היה אכפת בממסד הדתי או בציבור הדתי, אלא כי הנושא הזה הוזנח, הוא בעצם נדחק לשוליים, וגם עכשיו, שיש בגץ וכל זה,
ועדת השרים לחקיקה לא מזדרזת להעלות את זה על סדר היום, לא נותנים לזה את החשיבות הנכונה. אני אציין רק שחוק איסור הונאה בכשרות, חוק אלמנטרי שמאפשר את קיומה של מערכת כשרות, החוק הזה נחקק ב-83. הוא היה על שולחנה של הכנסת מ-1954, כמעט 30 שנה. והוא נדחה ונדחה, והוא עלה בגרסה ראשונה וגרסה שנייה, וכל פעם היה בעלי עניין ובעלי אינטרס אחרים שדחקו אותו. חוק שירותי הדת היהודיים מתשל"א, החוק המשולב, בנוי כמו טלאי על טלאי, והמילה כשרות אפילו לא מוזכרת פה. הגיע הזמן לתת את הכלים, לתת את הסמכות, לתת את ההסדרה הרצינית והמעשית, כדי שהדברים האלה יוכלו להתממש. ושוב פעם, יש פה עניין שירותי, מנהלתי, חשוב מאוד מאוד, כפי שצוין כאן לאורך כל הדברים, אבל יש פה גם עניין עקרוני שנוגע לזהותה של המדינה וליחס הרציני שלה, לתוכן הרוחני שלה, לתוכן הערכי שלה, לחזון שלה. זה בסוף מתממש גם בפרטים הקטנים של כמה שעות יהיה כל משגיח, אבל המעמד של הרבנות והמקום המרכזי של הרבנות הוא חייב להיות מבוסס ברור. לגבי המתווה שהציג עמיחי, ואני קראתי גם את החוברת המלאה והעבודה הבהירה והנהירה שמושקעת שם, היא ראויה לכל הערכה. רציתי רק לציין, לפחות במצגת, בחוברת זה קצת יותר, אבל במצגת זה פחות בא לידי ביטוי, הנושא של הצורך בהתקנת כללים אחידים, האחדת כללים ומתן סמכות לרבנות לכפות אותה או לאכוף אותה. יש בג"ץ על זה, אבל זה צריך להגיע, הגיע הזמן שזה יגיע לחקיקה מסוימת. על חשבון הרבנים המקומיים? מה? אני מדבר על רבנות ראשית לעומת רבנות מקומית. הממשק הזה הוא מטושטש, הוא לא ברור. הוא נתון לפרשנויות, לתנודות, לרצון טוב של גורמים כאלה ואחרים. הגיע הזמן שיהיה סדר בדבר הזה. יש שתי הצעות חוק, שלוש הצעות חוק כבר, יש של סמוטריץ' ויש של עכשיו של סופר, אופיר סופר. יש הצעות חוק כאלה שמונחות על שולחנה של הכנסת כבר 6 שנים או יותר, ולא הגיעו לכלל גמר חקיקה. הדבר הזה הוא אלמנטרי, הוא בסיסי, הוא כלי עבודה ראשוני שיחזק את הרבנות, את הסמכות שלה, ואני מאמין שגם יביא בסופו של תהליך גם להתייעלות באופן התפעול של המערכת, ברוח הדברים והעצות השונות שהועלו כאן, אני לא נכנס לפלטיהן. נושא נוסף, הנושא של, טוב, זכרתי את זה, היחס בין הרבנות הראשית לרבנות המקומית והמחויבות של הרבנות המקומית לכללים הארציים. אני רוצה להתייחס לנקודה של, שואלתה כאן על ידי הרב אוהד מקודם, של מתן הסמכות לרבני קהילות, לרבנים המקומיים. בעבר זה כך היה, באמת, כל קהילה היה את הרב שלה, אבל כל קהילה גם הכילה את עצמה, גידלה את הבטטות שלה, ושחטה את העופות שלה, ובישלה את התבשילים שלה. בימינו, העולם הוא מתנהל ככפר גלובלי, תעשיית המזון היא תעשייה אדירה, רחבה מאוד, החקלאות, משק החי, התעשייה, המוצרים והמרכיבים וחומרי הגלם שנכנסים לתוכה חדשות מבקרים, השינוע של הסחורות ושל התוצרת מקצה העולם ועד קצהו, רב מקומי לא יכול, אין לו את הכלים להשתלט על זה, גם לבדץ המובחר ביותר והרציני ביותר אין את הכלים להשתלט על כל הדבר הזה, אין לו את הסמכות הריבונית להשתלט על זה, הוא לא יכול לדעת את כל מצב עצי המטעים, מצב העורלה בכל המקומות, הוא לא יכול לקבוע מדיניות אחידה לכל הרפתות בארץ, ועוד ועוד דברים. עברנו את השלב הזה, כמו שעברנו משלב של קהילות קטנות, משלב של מדינה ריבונית, ריכוזית לכל עם ישראל, אז גם בממד הזה של החיים שלנו, הדבר בא לידי ביטוי. וישר כוח. תודה, תודה רבה. כבוד הרב יצחק, מחותם. נעבור לעמותת איתים, עורך הדין אלעד קפלן, מנהל איתים. שלום אלעד, אנחנו איתך. קודם כל אני רוצה להצטרף ולהוסיף על כל הברכות על קיום השדולה הזאת, ולך חבר הכנסת מתן כהנא, הדברים האלה הם חשובים,
במשך שנים רבות לא היה בהם עיסוק מספיק משמעותי, ואני חושב שכל מי שכאן ועוסק בנושא הזה כבר שנים רבות, יכול להעריך את הכינוס ואת הדיון המשמעותי והמעמיק שהיה כאן, וזו בהחלט בשורה חשובה, ואני מקווה שהנושא הזה ימשיך ויתפתח לנושאים נוספים. אז תראו, צללנו מהר מאוד לפרטים, ונאמרו כאן הרבה דברים חשובים, ויש הרבה נקודות שאפשר להתייחס, אבל אני רוצה קודם כל לחזור לעקרונות יסוד. כי אני חושב שזו הבשורה הגדולה של השדולה הזאת. הדיון על דת ומדינה במדינת ישראל נקרא בין שתי קצוות. יש אנשים שרוצים לבצר את המונופול, ויש אנשים שרוצים לפרק את הכל. וככה הדיון הציבורי בישראל תקוע בתפיסה בינארית, שפשוט לא מאפשרת לנו להתקדם. אנחנו בעיתים מפעילים מרכז סיוע שאנחנו מסיים לאלפי אנשים שנתקלים בקשיים בשירותי הדת, ומה שאנחנו מגלים שיש הרבה אנשים שרוצים יהדות, הם רוצים לצרוך שירותי דת, גם בנושא הזה של הכשרות, אנשים הרי רוצים כשרות, אבל הם נתקלים באינספור קשיים מול המערכת. והכינוס כאן הוא בעצם מתחבר למה שאנחנו עושים, הוא קורא לשבור את הבינאריות הזאת, ולדאוג לשירותי דת ראויים. וחשוב שכל האנשים כאן יהיו מוכנים לוותר על הקונספציה הזאת, ששירותי דת ראויים חייבים לעבוד באמצעות מנגנון ריכוזי בלבד. כי אם יש דבר אחד שברור בתחום הכשרות, זה שהמנגנון הריכוזי כשל. אפשר להביא לזה אינספור דוגמאות מהפניות שאנחנו מטפלים, זה ניכר, אנשים, אני חושב שזה כבר ברור במודעות הציבורית, אי אפשר לפתור את בעיות הכשרות באמצעות מנגנון ריכוזי. אבל לא צריך ליפול פה לבינריות, הרי זה לא או הרבנות או כלום. הפתרון חייב להיות גם וגם. ולכן אפשר וראוי לשפר את המנגנון של הרבנות, וכבר שמעתי את עמיחי מדבר על זה פעמים רבות, ושמחתי לשמור אותו גם היום, זה מנגנון טוב, זאת שיטה טובה, וזה אחד המסלולים שאפשר לשפר את המנגנון של הרבנות עצמה, אבל זה לא יכול לעמוד לבדו. לצד שיפור המנגנון של הרבנות צריך גם לפתוח את שערי הכניסה. הדברים האלה צריכים לקרות במקביל. הציבור כבר לא מאמין במנגנונים ריכוזיים, זה לא רק על שירותי הדת. בכלל, צריך להצדיק מנגנון ריכוזי כדי שהוא יהיה קיים. וזה נכון על אחד כמה וכמה בתחומים כאלה שנוגעים להשקפה ואמונה של קהילות שונות. והמצב הזה שיש היום מנגנון ריכוזי שהוא גם מסואב ומקשה לציבור לצרוך שירותי דת יהודיים, הוא פוגע ברבנות וגם בהלכה היהודית, ובסופו של דבר האמון הזה הולך ומחרסם בזהות היהודית של מדינת ישראל. אז אני אסיים קודם כל, תראו, המפתח להצלחה בעיניי הוא לא לזלזל בציבור. אנשים ידעו לבחור לעצמם כשרות ראויה גם אם תהיה בחירה מגוונת, גם אם יהיה מסלולים שונים וארגונים שונים שיעבדו לצד הרבנות, וככה זה עובד היום ברחבי העולם. וזה קורה כבר היום גם בישראל עם האבדצים, כבר היום יש כפל כשרויות, והכפל הזה יחד עם המונופול פוגע בשירות, הוא מעלה את המחירים, הוא פוגע באמון הציבור, יש עסקים שהפסיקו להחזיק תעודות כשרות בגלל זה והם פונים אלינו, והדבר הזה מחריף כעת עם קשיי התעסוקה והקשיים הכלכליים שמביא הקורונה, וצריך להכיר במציאות הזאת. הדיון הזה נפתח עם דברים שאמר מנכ״ל הרבנות לשעבר משה דגן, שכדי למנוע הונאה בכשרות צריך שליטה על כל תהליך הייצור מההתחלה עד הסוף. אבל כבר היום זה לא נכון ולא אפשרי. הרבנות מכירה כבר היום בכשרויות רבות של מוצרים שמיובאים בחול, ועושה עבודה חשובה וטובה, ועובדת עם ארגוני רבנים בחול, כדי לדאוג לטיב הכשרות. רק פה בישראל יש להם התנגדות לעבוד עם ארגוני רבנים וכל מיני גופים שרוצים להיכנס פנימה ולתת כשרויות ולספק שירותי כשרות לציבור. כיום אי אפשר ליצור מנגנון ריכוזי עם שליטה רחבה, והעיקרון שאנחנו מבקשים לקדם הוא זה, לאפשר לאלו שרוצים לפעול למתן שירותי כשרות לצד הרבנות להתחיל לעבוד. צריך פשוט להוריד את חסמי הכניסה. וברגע שיש לגופים שונים אפשרות לתת כשרות, אפשר לדאוג להגנת הצרכן, חייבים לדאוג להגנת הצרכן על ידי שדרוג מעטפת החקיקה הקיימת, החל מחוק הגנת הצרכן ועד פיקוח ממשלתי ואולי מתן רישיונות, יש הרבה מודלים שזה נעשה גם בתחומים אחרים, והרבנות כמובן תשמור על מעמדה כנותנת הכשרות הבלעדית של גופי המדינה. וגם תסייע במקומות שאין גופים אחרים שנותנים כשרות, לדאוג לכשרות כדי שהציבור יוכל לצרוך שירותי דת חיוניים. ובצורה הזאת אני גם מאמין שאנחנו יכולים לגשר על הקצוות, ליצור גם יותר חופש בחירה וגם יותר כשרות ויהדות. אז אני מקווה שזה יהיה הדיון הראשון מבין דיונים רבים שנעסוק גם בנושא הזה, גם בנושא הכשרות וגם נושאים נוספים שאפשר לבנות בהם גשר וככה להנגיש את שירותי הדת לכלל הציבור.
אז תודה לך, חבר הכנסת מתן כהנא, ולחברי השדולה, ואני מקווה שניפגש פה עוד פעמים רבות. עורך הדין אלעד קפלן, מנהל עמותת עיתים, תודה רבה. אנחנו עוברים לאחרון הדוברים, ארגונים שנמצאים איתנו, דוקטור שוקי פרידמן, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. דוקטור פרידמן, אנחנו איתך. רואים אבל לא שומעים. תודה. שלום לכולם, שומעים? מי שם בכנסת? אהלן נתן. אני אצטרף לברכות ולזה שבאמת השדולה הזאת היא באופן לא אופני הכנסת עוסקת בחיזוק שירותי הדת. כל מי שנמצא עדיין פה מולי בחלון זה אנשים שאנחנו פוגשים כבר שנים בכנסת, שאנחנו עושים מאמצים משותפים, כל אחד בזווית שלו ונקודת מבט שלו כדי לחזק את שירותי הדת, שהתפיסה שמאחדת אני חושב את כולם זה שמדינת ישראל צריכה לתת שירותי דת לאזרחיה, כלומר כמדינה יהודית ודמוקרטית יש מקום לשירותי דת, ויש דרכים שונות לתת שירותי הדת האלה, אבל צריך לתת אותם באופן גם יעיל וגם ידידותי, כלומר, לא רק שהמדינה תרצה לתת את שירותי הדת, אלא שהאזרחים ירצו לצרוך אותם, ושהביקוש לשירותי הדת של המדינה ינבע לא מתוך המונופול של המדינה, אלא מתוך האפשרות של האזרחים לצרוך גם את השירותים האלה. אני רוצה לדבר על הכשרות וגם על הצעה של עמיחה, קראת אותה בעיון, גם את זאתי וגם את החיבור כולו של עמיחה, וגם דיברנו על זה, אני רוצה לדבר פה גם, שוב, להתחבר לפרספקטיבה ולא לפרטים. קודם כל, אתם מוזמנים, שמתי פה בצ'אט את המחקר שכתבנו פיקשטיין ואני על הכשרות, שנדבר על כל הבעיות וכולי, בהרחבה. ההצעה שלנו, פה אני מחליף את מתן בתפקיד השמרן, זה כמה שפחות מרוב של המדינה, כלומר, הפרטה של הכשרות ופיקוח בעיקר על הממדים של הגנת הצרכן, כלומר לראות שמי שאומר שהוא נותן כשרות, נותן כשרות, אבל הפרטה בעצם לבטל את המונופול, וזה לא מה שהרבנות לא תיתן כשרות, היא רק לא תיתן כשרות כמונופול, שגם אלעד דיבר בכיוון הזה. בסופו של דבר, הכשרות זה שירות שהמדינה צריכה לתת, אבל מבחינת סטנדרט, מה כשר ומה לא, המדינה לא צריכה להתערב בזה, אז זו שאלה יותר עקרונית פילוסופית. לגבי המערך עצמו ומה שאנחנו יכולים לעשות, צריכים לעשות במערך הקיים, כלומר, בהנחה שלא מפריטים את שירותי הכשרות. אז תראו, אני רוצה לדבר על הצעה של עמיחה ומפרספקטיבה. דבר ראשון, להסתכל על הכשרות היום, רק בפריזמה של הרבנות הראשית, זה לא להבין שוק הכשרות. אם נרצה ואם לא נרצה, יש 26 בדצים, יש את ארגון צוהר, יש ארגונים נוספים שנסים להיכנס לשוק הזה, השוק הזה כבר הרבה, הוא כבר הרבה מעבר רק לרבנות הראשית לישראל, ולכן כשאני אסתכל על שוק הכשרות בישראל, השוק צריך להיות כלל נותני הכשרות, נותני הכשרות בישראל, אלה הממוסדים, הרבנות הראשית לישראל, אבל גם אלה האחרים, ואני חושב שזו גם חובתה של המדינה, כי בסופו של דבר, אם המדינה לא תלווה את נותני הכשרות הפרטיים, צוהר היום פועלת לבד, היא כבר לא פועלת דרך הרבנות הראשית, באישור ובהסכמה של הרבנות הראשית, אם לא יהיה ליווי של השירותים הפרטיים האלה, כלומר, צוהר והבדצים, שלא נדע מה קורה שם, ואנחנו לא יודעים מה קורה שם, זה ג'ונגל. המדינה חוטאת לצרכני הכשרות, כי אין פיקוח על האנשים האלה. עכשיו, לגבי ההצעות שעומדות על הפרק, בעצם זו הצעה הזאת, הצעה של תחרות באזורי כשרות וכן הלאה. תראו, דבר ראשון, צריך לשים לב פה לדבר שהוא בעייתי כחוט השני, גם בתזכיר החוק של הממשלתי, שהרבנות הראשית כתבה ועדיין מונח אפשר על הפרק, גם בהצעה של עמיחי, וזה התחבר מתן למסורת שממנה אתה בא, המסורת הצבאית. בסוף יש פה פיצוי במה שנקרא בין אחריות לבין סמכות, אני אסביר. מה שקורה זה שלמי שיותנים גם בהצעה הזאת הסמכות לקבוע מה כשר, זה הרבנים. כלומר, הסטנדרט נקבע על ידי הרבנים, אבל מי שמנהל את הכשרות, את המשגיחים, זה גורם אחר. עכשיו, יש פה רצון מצד אחד להאחיד את הכשרות על ידי הסטנדרטים שיווצרו בתוך החברה הזאת, או התאגיד הממשלתי, או מה שזה לא יהיה, אבל מצד שני, עדיין נתן לרבנים את החופש לקבוע מה כשר. עכשיו, בעליל זה לא עובד ביחד, למה? כי קחו את הפרמטר של שעות השגחה. שעות השגחה זה משהו שהרב קובע, אבל אם הרב קובע יותר שעות השגחה, אז כבר המחיר לא אחיד. זאת אומרת, בסופו של דבר, אי אפשר לפצל באופן מלא בין הניהול של מערך כשרות
לבין מה שהרב עושה, ולכן אם כבר מקימים חברה, שעשו את זה כמו הרב מיכאלי ופתח תקווה וכמובן אחרים, שהעיר תקים את החברה, כלומר רב העיר שזה שמוסמך לעשות את זה, יקים את החברה. הדבר השני, אני לגמרי מסכים שזה הולך בניגוד למגמה של שוק הכשרות, אני לא מדבר עכשיו על מה צריך להיות אפילו, אבל ברור לגמרי ששוק הכשרות כרגע הולך למגמה של ביזור. הניסיון עכשיו להקים עוד מערך שמטבע הדברים מתנפח, תהיה חברה ממשלתית וכו' וכו', מערך גדול ממשלתי, והוא יהיה מונופוליסטי בהגדרה, זה בניגוד למגמה שהשוק הולך אליו, שבגץ תמך בה בסופו של דבר, בעקיפין, אבל תמך בה בסופו של דבר, בפסק דין גיני, שהרבנות כבר מסכימה לה, כי אין לה ברירה בעצם, זה לא בניגוד למגמה הרווחת, ולכן במקום להקים מערך שעכשיו יעשה סוג של חיזוק המונופול, ויבנה עוד אדמיניסטרציה ענקית בתחום הכשרות, בואו ננסה להסתיר את מה שפועל כרגע במהלכים רזים יותר, שאני מסכים לגמרי עם מה שאמר פה קודם טני, שלא עוברים דרך חקיקה, כלומר, לנסות להאחיד את מה שהרבנות עושה ומשרד שירותי דת עושים פעת רשות חוזרי מנכ״ל, לקבוע חובה של שקיפות לנותני כשרות, כלומר, לעשות צעדים שיכולים לעשות מיד, לא בהכרח מבצרים את מונופול הרבנות, אבל גם לא פוגעים בו ולא מקעקעים אותו. מצד שני, נותנים לאזרחים שירות כשרות יותר טוב. תראו, בסוף הכשרות עובדת על שתי פרמטרים. פרמטר אחד זה המחיר, פרמטר שני זה השירות, היעילות. כמה כשר בסוף המוצר שאנחנו, השירות שאנחנו נותנים לצרכן של הכשרות. הפתרון שמוצע כאן כרגע לדעתי לא משפר. הוא יעלה את המחירים, כמו שאני אמר פה, הוא לא ישפר את המצב במובן הזה, ואני לא בטוח בכלל שישפר את היעילות, כי יש פה עוד מנגנון, ובעצם יש פה כפילות בין הרבנים לבין המנגנון הזה, פשוט יש פה גם פתח לשחיתויות לדעתי, אבל גם פתח להרבה מאוד סירבול. לכן צריך לחשוב פתרונות שהם פשוטים, רזים, מאפשרים את הניתוק במשגיח מושגח ברמה המקומית נניח, יוצאים תחרות, אזורי כשרות כמובן, בין רבנויות וגם בכלל, ומאפשרים פיקוח על המצב. הפיקוח שאנחנו מציעים, אנחנו הצעת חוק הזה בעבר, זה שקיפות של שוק הכשרות, כלומר, ברגע שתהיה שקיפות לגבי כל הפרמטרים, מה כשר, מי נותן את הכשרות, מה הסטנדרטים של הכשרות וכן הלאה, המידע שישוקף לציבור, יאפשר לציבור לצרוך באופן חכם את הכשרות שלו, היכולת הפיקוח על מנגנוני הכשרות יהיה הרבה יותר טובה, וזה הצעה רזה, זאת אומרת, זה לא מחייב עכשיו חקיקה עבה, לא השקעת תשומות, לא הקמת מנגנון חדש, אלא פשוט יצירת סטנדרט של שקיפות שמחייב גם את הרבנות וגם את כל נותני הכשרות האחרים כדי להגיע בסופו של דבר לתוצאה של פיקוח ציבורי וממשלתי על שוק הכשרות, בהיבט ההלכתי ובהיבט של הגנת הצרכן, כי בסוף, שוב, אם אנחנו עושים את הצעד הזה, יהיה לנו גם מחיר יותר נמוך, או לפחות לשמור רמת המחירים הקיימת, וגם יעילות יותר גדולה בכשרות, שנוצרת ונובעת מהתחרות ומהשקיפות, האפשרות של אנשים לדעת מה הכשרות שהם צורכים. אני לא יודע איפה עומד הצעת החוק הממשלתית וכמה היא תקודם. גם ההצעה הזאת, איך אמר לי מישהו באחד משרדי הממשלה, זה לא יקרה, עזור, זה פשוט לא מתאים למגמה של האוצר היום וכולי, זה פשוט לא יקרה. ואכן, אני, ובעניין הזה מתן, השדולה שבעיניי תפקיד חשוב, מציע לנסות למצוא את הרעיונות הישימים והיותר מיידיים. כלומר, גם הרפורמה הזאת טובה או לא טובה, לא משנה, בסוף הסיכוי להעביר אותה כרגע נמוך. היא נמצא כשדולה, ואני חושב שכל השחקנים שפעילים בשוק הזה נמצאים מסביב לשולחן היום, ואולי שהיה מקום להביא קצת חרדים, קצת היה צריך לגוון את זה יותר, אבל לא משנה, אפשר להביא עוד קצת שחקנים, לשבת ביחד, לחשוב איך עושים את זה, עם הסעד השירותי דעת, עם הרבנים הראשיים שיש להם יכולת לשפר את המערך, ולמצוא פתרונות שמשימים right away, לא בעוד שנתיים, שלוש וחקיקה, מיידית, זה ייתן לנו פירות, גם במערך כשרות וגם תוצאות לעבודה של השדולה. אז שוב תודה על הכינוס הזה, הוא באמת בעיני רב ערך, כי יושבים פה כל המומחים, או כמעט כל המומחים בתחום. תודה מתן על הובלה של העניין הזה, זה היה זנוח, לצערי, על ידי הבית היהודי, לא זל, אבל כן, הבית היהודי בפורמט הקודם שלו, הרבה שנים, ואני שמח שאתם וימינה לוקחים את הכפפה הזאת. יש פה הרבה עבודה לעשות בשירותי הדת כדי לייעל אותם, עבודה חשובה לא רק בהיבט של דת ומדינה, אלא פשוט כדי לתת שירות טוב יותר לאזרחים, גם בתחום של שירותי דת. אני בטוח שעם השירותים שהמדינה נותנת
יהיו טובים, יהיה להם ביקוש, והרבנות והמוסדות הדתיים יהיו להם תדמית מצוינת, ובא לציון גואל. שוב תודה, גמר חתימה טובה. תודה רבה. תודה רבה. תראו, אני, עמיחי, רשם את הנקודות שלכם. הוא התייחס ממש ממש בקצרה. אני לא רוצה עכשיו, מפאת הזמן שכבר הדיון הזה עורך, אני לא רוצה שזה יהפוך עכשיו לאיזה פינג פונג של שאלות ותשובות. אז עמיחי ייתן התייחסות מאוד מאוד קצרה, ואז נסכם את המפגש. יש שאלות מהפייסבוק? אז טוב, בוא, עמיחי. טוב, אז קודם כל אני רוצה לדבר על הנושא של תחרות. ההצעה המקורית שלי, עכשיו אני מדבר בשמי, מדברת באמת על עוד שתי קומות להצעה. אחת מהן זה נושא של רבני תאגידים, והדבר השני זה גופי כשרות פרטיים בפיקוח של הרבנות הראשית לישראל. אני חושב שזה בסופו של דבר חייב כדי להשלים את המערכת, להיות מערכת טובה. ובאמת צריך לזכור, אבל גם כשיהיו הפתרונות האלה, הפתרונות האלה של הפרטה, מה שקוראים, הם טובים רק לעסקים גדולים, באמת למלונות, לאולמות אירועים, לדברים כאלה. 70% מהעסקים הם עסקים קטנים. אף גוף פרטי לא יכול להתחרות במחירים שאני הצגתי פה ב-800 שקל לעסק קטן. אף גוף פרטי לא יכול לתת כשרות. בדבר כזה יש לנו את צוהר שכבר 3 שנים נותנים כשרות, ואנחנו יודעים כמה הדברים האלה עולים. ולכן זה צריך לעבוד בשני המישורים. הפתרון שאנחנו הצגנו היום הוא פתרון למערכת הקיימת, ולא רק למשגיח מושגח אלא לכל הדברים. הנושא של חקיקה שגם שוקי דיבר עליו וגם טני, הרעיון לבחור בפתרון של חברה ממשלתית הוא בדיוק בשביל לדלג על נושא החקיקה, כי חברה ממשלתית מקימים בהחלטת ממשלה ויכולה להתחיל מחר, לעבוד מחר בבוקר בלי, אין צורך בחקיקה. כל הדברים האלה זה נהלים של משרד הדתות, זה אולי תקנות, אבל אין פה חקיקה ראשית, לפחות לא בשלב הראשון. אני דיברתי על זה שבאופן כללי את נושא הקשור צריך להסדיר בחקיקה. החשש שאלו פה מאוד בירוקרטיה ולהכניס עוד גורם, אני אספר לכם פשוט מהחיים. אני כשגיבשתי את ההצעה הלכתי להיפגש עם המנכ״ל של חברת אריאל. חברת אריאל זה חברה עירונית בירושלים, חברה שמעסיקה 1400 עובדים בשביל עיריית ירושלים. העובדים האלה, מעבר לזה שמקבלים את השכר שלהם מחברת אריאל, אין בינם לבין עובדי עיריית ירושלים שום הבדל ושום דבר. זה סייעות בגנים, זה חלק מהעובדים בבניין העירייה, חלק מהזה. ולכן אין פה, זה שיכנס פה עוד גורם, זה תמיד הסיסמאות האלה, ייכנס עוד גורם, יהיה בלגן, לא, זה גוף שהוא שקוף למשתמש, הוא בסך הכל חתום על התלוש משכורת של העובד. הוא לא נכנס בכלל לתוך מערך העבודה של המועצה הדתית ושל הרב המקומי. הסוגיה שעלתה פה של פתיחת אזורי כשרות, אני כתבתי לפני שבועיים או שלוש לטני, שלחתי לו חוות דעת מפורטת על העניין הזה, אני מוכן לשלוח אותה לכל מי שרוצה. אין לזה שום התכנות כלכלית. צריך לזכור שבשונה מרישום נישואים, שכל מה שצריך לבוא זה להירשם אצל רב, ולכן זה לא משנה אם אני גר באילת ועושה את זה דרך האינטרנט אצל רב בקריית שמונה, אם הרב של אילת נותן כשרות בקריית שמונה, או אפילו אם הרב של תל אביב נותן בחולון, הוא צריך להחזיק מפקח שיבוא לבדוק את הדבר הזה, הוא צריך להחזיק משגיח, יש שם הוצאות של רכב, הוצאות של נסיעות, ואם רב של תל אביב יכול לתת ב-12 מקומות, אז הוא צריך להפעיל בכל ה-12 מקומות האלה מערך פיקוח. זה בלתי אפשרי מבחינה כלכלית, אין לדבר הזה שום התכנות. יש לי חוות דעת מפורטת על הדבר הזה. עוד נקודה אחת, הנושא של, שאולי פספסו אותה פה, כי היא נאמרה וגם בשאלות באינטרנט, יש ניתוק מוחלט בין שעות ההשגחה שהרב קובע לבין המחיר. והראיתי את המודל איך זה, איך זה יכול לעבוד, ואין שום קשר בין המחיר לבין השעה שהרב ממשיך לתת כמה השגחה שהוא רוצה, והעסק ישלם את המחיר האחיד, כמו כל העסקים. בגלל שאני לוקח את כל הכסף של כל העסקים בארץ לקופה אחת, ואחרי זה מוריד אותה למטה ושם משגיח שנמצא צמוד ל10 עסקים למשך כל היום, אז הוא יכול מצד אחד לעשות את העבודה כמו שהרב ביקש אותה, ומצד שני לבית העסק זה לא יעלה שקל אחד יותר. זהו פחות או יותר, אלו המסים. תודה עמיחי. אני אגיד שכבר בדבריך ישבת גם על שאלתו של הרב זאב וייטמן ששאל על שכר המשגיחים. העיתונאית אילת כהנא שואלת מה יהיה שכר המשגיח לשעה לפי המנגנון הזה בסופו של דבר, האם זה יהיה שונה בין בתי העסק או תשלום שעתי? לא, אני, האמת שיש לי גם מודלים של שכר וגם של קידום של השכר כשההצעה הזאת נבנתה. דרך אגב, ההצעה הזאת קודמה גם, היא
נבנתה גם כשעבדתי במשרד לשירותי דת. בעיקרון, השכר המשגיח הוא יהיה שכר של סביבות, אני לא זוכר בדיוק את הסכום, אבל שכר שהוא מעל שכר מינימום, ועם אופק קידום של משהו כמו אחוז כל שנה, יש לזה מדרג, יש מדרג, אבל עוד פעם, זה פתוח, בוא נגיד שמשגיחי הכשרות מכירים את ההצעה הזאת, הם תומכים בה, כי היא באמת תיתן להם שכר הרבה יותר טוב, ואני אגיד עוד נקודה אחת, ששכר עובדי המועצות הדתיות, זה השכר הכי נמוך שיש במדינת ישראל, לפי דוח הממונה על השכר, ולכן הם ודאי יקבלו שכר יותר גבוה מאשר אם הם יעבדו דרך מועצות דתיות. טוב, אני רוצה מפאת השעה לסכם בקצרה את הדיון הזה. אחד, אני שמח מאוד מאוד על הדיון, לוי, אתה יכול להדליק תוארות שהיו פה? אני מאוד שמח על הדיון המעמיק שהיה כאן, ועל ההכנה שאני רוצה כבר להודות רגע לעמיחי ולרב שי על ההכנה של הדבר הזה, בעיקר לעמיחי. תראו, אני חושב שאחד הדברים שמשותף לכל מי שישתתף בזום הזה, זה שכולנו רוצים ביוקרתה של הרבנות הראשית. כולנו רוצים שהרבנות הראשית של מדינת ישראל תהיה מוסד מפואר, ואנחנו רוצים שהוא יגדל. עכשיו, יכול להיות שלכל אחד מאיתנו תהיה אחר כך איזו פרשנות איך לעשות את זה, אבל אני חושב שזה כן משהו שמשותף לכולנו. עוד דבר ששמעתי מעט יחסית נגדויות פה, וזה דרך דבר שלמדתי משר הדתות, מהרב יעקב ויתן, את החשיבות של השארת הסמכות בידי המרא דאתרא. וחוץ מאולי ארגון איתים שקצת חלק על זה, תהנהן לי עם הראש אם אני צודק, אז אני חושב שכן יש פה איזשהו קונצנזוס שהמרא דאתרא אמור, אנחנו אמורים להמשיך לשמור על כוחו. לגבי הדברים שעלו פה על תחרות, ופתיחת השוק ורבנות כרגולטור. תראו, אני נכנסתי לפוליטיקה וגיליתי ש... אתם יודעים, אומרים תמיד שפוליטיקה זה אומנות האפשר, אז פוליטיקה זה אומנות האפשר. וכמו שעמיחי אמר, לתוכנית של עמיחי יש גם קומה שנייה וקומה שלישית, אבל אני ראיתי שעכשיו יש מספיק כוחות בכנסת כדי לקדם את הקומה הראשונה. זה לא אומר שבעתיד לא נרצה לעלות קומות נוספות, ואני שוב אומר, מבחינתי החיזוק וביצור מעמדה של הרבנות הוא חשוב מאוד, אבל אפשר לעלות קומות נוספות, אבל כרגע במארג הכוחות הנוכחי בכנסת, אני חושב שאם נקדם את ההצעה הזו ששמנו פה, עשינו משהו גדול, ואני שוב אומר לכולנו פה, השיח הזה בעיניי היה שיח מאוד מעניין, מכבד, יכול להיות שזה שזה בזום וכל השאר היו במיוט עוזר מאוד, אם היה אפשר לעשות מיוט פה בחדר לנוכחים זה גם טוב, אבל היה פה שיח מאוד מאוד איכותי, השיתוף פעולה הזה הוא חשוב, אני רוצה שאתם תראו בי כתובת, בי ובלשכה שלי כתובת לכל הדברים שקשורים בשירותי הדת, זה חשוב לי, אני חושב שאנחנו כציונות דתית על כל גווניה לא מספיק באים לידי ביטוי בנושא הזה, יש לנו הרבה מה להגיד בנושא הזה, על אף המחלוקות הפנימיות, אני חושב שבסוף רב מאוד המשותף על המפריד, וממש לסיום, אני רוצה לאחל לכולכם גמר חתימה טובה, שנה טובה, ונתראה במפגש הבא, אני קורא לכם להציע באיזה נושא אתם חושבים שהוא צריך להיות, תודה רבה לכולם, שנה טובה.